הליגה האירופית בכדורסל, סיבוב ההצלבה השני, המשחק הראשון, מכבי תל אביב מארחת את פאף בולוניה. האלופה הישראלית סומכת על יתרון הבקיאות והעידוד של הקהל ביד אליהו שיעזרו לה להגיע לפיינל פור. בולוניה עם מיירס, קרנישובס, פוצ'קה וברנקוביץ' לא תוותר. מכבי תל אביב מול פאף בולוניה, מיד כאן בשידור ישיר ובלעדי, רק בטלוויזיה הישראלית, הערוץ הראשון. בעדות השידור בהיכל הספורט ביד אליהו, מאיר איינשטיין, אלי סהר, אורי לוי ורלף קליין. ערב טוב לכם, היכל הספורט ביד אליהו, ברוכים הבאים למשחק הראשון ברבע הגמר של הליגה האירופית. מכבי תל אביב מארחת כאן הערב את פאף בולוניה, המובילה כרגע את הליגה האיטלקית, הקבוצה שמועמדת לזכות באליפות איטליה, ואחת הקבוצות היותר טובות ביבשת, אבל יתרון הביתיות שהשיגה מכבי תל אביב מקזז בעצם את היתרון האיכותי שיש למכבי תל אביב, כאשר אנחנו מודדים שחקן מול שחקן בהרכבים של שתי הקבוצות. משחק הגומלין יהיה מוחרתיים בבולוניה, והיה ויש שוויון אחת בתום שני המשחקים הללו, משחק ההכרעה השלישי בשבוע הבא, כאן ביד אליהו, והפרס למנצחת, ההשתתפות בפיינל פור, השלב הסופי של הליגה האירופית, שיהיה בחג הפסח בסלוניקי. אלי סער, ערב טוב לך. פורים שמח, מאיר. הזכרנו את פסח, אנחנו נמצאים בפורים, ויש כאן בהחלט אווירה באמת יוצאת מן הכלל הערב הזה כאן בהיכל הספורט ביד אליהו. עדיין לא כל המושבים דפוסים, יש כמה וכמה מושבים פנויים, אבל להזכירכם, כל הכרטיסים אזלו שעה אחרי שהופצו למחירה. להערכתי יהיו כאן היום יותר מ-10,000 צופים, שזו התחולה הרשמית של ההיכל ביד אליהו עקב הביקוש הגדול לכרטיסים, ואנחנו כבר שמענו על ספסרים שחוגגים כאן מחוץ ליד אליהו. אבל בוא נדבר על הצפוי הערב במשחק. הקהל הזה כמובן יש לו חשיבות עצומה באימות שיהיה כאן הערב. ראינו את התרומה הגדולה של הקהל הזה למכבי תל אביב במשחקים הקודמים בליגה האירופית, אבל אנחנו מתרכזים בצד המקצועי. קבוצה קדושה בכוכבים, הקבוצה האיטלקית, אינדיבידואלים מצוינים שיכולים להכריע משחק לבד, הקבוצתיות של מכבי תל אביב. כן, קודם כל אי אפשר אבל לאמוד את ערכו הנקודתי של הקהל ביד אליהו. מאמן מכבי תל אביב טוען שזה 15 נקודות, אני לא יודע, אפשר, יכול להיות שזה 8, יכול להיות גם 20, אבל צריך הערב ולתת לפאף הרגשה שהם באו למקום שהכי קשה בו כיום לשחק באירופה. עד היום הם התקשו במקומות כמו אבדי פאקצ'י, כמו אתונה. יד אליהו צריך להצטרף לזה, אבל יש להם, מאיר, אתה יודע מה, אני חי, אוכל, נושם פאף כבר בשבועיים האחרונים. מאיר, אתה יודע מה, אני לא כל כך אופטימי, כי יש להם סופר סטארים יוצאים מגדר הרגיל. תשמע, שחקני מכבי קראו היום במגילה. נו, מה אתה לא אופטימי, תגיד. זה בטוח יעזור, אבל אני אומר לך, הם קבוצה פשוט, אני מדבר כבודדים, קבוצה אדירה, אבל למכבי תל אביב יש את ההגנה הטובה ביותר כיום באירופה. ההגנה הזאת עד לפני שנה, כשהיית אומר הגנה הכי טובה באירופה, זה היה מתכון לזכות בגביע אירופה. לפני שנה ז'לגיריס קובנה שברו את המוסכמה, לקחו גביע אירופה עם התקפה. השנה אולי ההגנה חוזרת לשלוט באירופה שוב. מה שבטוח יהיה כאן הערב מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד מותח וגם מאוד מאוד צמוד. עמדת שידור נוספת שלנו כאן ביד אליהו, אורי לוי ורלף קליין, ערב טוב לכם. תודה מאיר, שלום למלכה אלי ולרלף קליין. מאיר, סידרנו הערב, שוב סידרנו את מיקי ברקוביץ' שהוא עורך שלנו כאן בעמדה, שלום מיקי. ערב טוב ומבורך. אז קודם כל התרשמות ראשונה מההיכל, שהוא באמת יוצא דופן היום הזה, נכון? אני חושב שההיכל מלא קהל פנאטי, מזכיר לי את האווירה ביוון, סלוניקי, איטליה, בולוניה, אני חושב שהקהל בשל לפיינל פור. תגיד, מה השנה הכי מוצא חן בעיניך בצורה שמכבי מנצחת? אני חושב שמכבי מנצחת משחקים ודי בקלות. מכבי תל אביב מזכירה את התקופה של הקבוצות החזקות באירופה שדרך ההגנה משחקים. ההתקפה יכולה לבוא מפעם לפעם, אבל ההגנה מגיעה כל משחק. ובזכות זאת אני חושב שמכבי תל אביב נמצאים במעמד הזה של היום, ובזכות זה היא תגיע לאן שהיא רוצה להגיע. מה אתה רואה כנקודת המפתח לנצח את המשחק הזה היום, המשחק הראשון בסדרה מול בולוניה? אני מקווה מאוד שהפתיחה של מכבי תל אביב תהיה מאוד מאוד חזקה, כמו נגד סלוניקי. שמירת לחץ, מגרש עליהם, שהשחקנים לא יוכלו לעבור את החצי, ובזאת אני חושב, ברגע שמכבי יהיה להם את הפער בהגנה, היא תוכל לעשות זאת. רלף קליין, מה שלומך? את
טוב מאוד, שמיקי פה תמיד... ודעתי שתשמח מהביקור הזה של מיקי והעמדה כאן. בלי שם ספק. עכשיו תגיד, תמיד דיברו על ההגנה של הקבוצות האיטלקיות. נדמה לי שבפעם הראשונה מדברים באיטליה על ההגנה של הקבוצה הישראלית. נכון, השנה מכבי תל אביב שומרים יוצא מן הכלל. הם שומרים גם מאצ'אפ זון, שזה קשה מאוד לקבוצות לסק נגדם. ויש עוד נקודה אחת, וזו הנקודה הכי חשובה. הגנה מביא התקפות מתפרצות, סלים קלים. 5-5, מצב לא כל כך ברור. טוב, לפני דקות אחדות, או למשהו כמו שעה קלה, צילמנו את השחקנים של פאפול יולד כשהם הגיעו לכאן להיכל. בואו נריץ את התמונות ונוכל לראות, הנה הם מגיעים עם האוטובוס שלהם, הקהל שם מקבל אותם, זהו כמובן קרנישו בס וקרלטון מיירס, האיש שממנו חוששים יותר מכל כאן בהיכל. ברגע שהם הגיעו, כי חיכה להם שם קהל גדול מאוד של מכבי, הנה ברנקוביץ' נכנס להיכל. עוד מעט יוכלו לראות את המאמן שלהם, רגוע באופן יחסי. היום אחר הצהריים צפו הוא וכל השחקנים בשידור הישיר של נחיתת האפיפיור בישראל. גלעד עדין שוחח איתו, בוא נשמע. When he landed in Tel Aviv, and I listen when he's talking to the with the he was close to Barak, and but for us it's normal to watch the Pope, because we live with the Pope together. But what's going to be the popular show on TV this evening in Bologna, the Pope or your game here? Our game. Our game. Thank you. You're welcome. אם כן, המאמן האיטלקי אומר, ראיתי, ראינו, שמענו את האפיפיור, את הדברים שהוא אמר בשדה התעופה, את הדברים שאמר ברק, כך אומר המאמן האיטלקי, ואומר, בבולוניה היום יראו יותר אותנו מאשר את השידורים של האפיפיור, אותנו זה כמובן קבוצת הכדורסל של בולוניה. רלף רצה להוסיף משהו. כן, אני חושב שבעשר דקות הראשונות אנחנו נראה עם המאמן שלהם התקודם כראוי נגד משחק נגד מכבי תל אביב. איך נראה את זה? מה זה אומר אם התקודם כראוי? אם האיטלקים ישחקו לאט בהתחלה, לא יפסידו כדורים, וישחקו 5-5, אנחנו נראה שיתכוננו. אבל אם יתחילו לעשות טעויות, איבודי כדור, מכבי מנצח והוא לא יתכונן נכון. מיקי, מה אתה זוכר? מה היה המשחק האחרון שלך מול בולוניה? המשחק האחרון שלי נגד בולוניה, זיכרונות רק טובים. גמר אליפות אירופה, 81 בשטרסבורג, זכינו בגמר גביע אירופה. מקווה מאוד שגם הפעם זה ישפיע על מכבי תל אביב בהמשך הדרך. טוב, אנחנו עוד בהמשך נתעסק עם העניין הזה, אבל אתם יודעים, רק קצרות היו לנו מבולוניה על שתי קבוצותיה בעונות האחרונות. ב-98 זה הייתה טים סיסטם, היום פאף, ב-99 קינדר. אז זה היה שמינית גמר, ובשורה התחתונה זה סיים את העונה עבור מכבי תל אביב, העונה האירופית כמובן. הנה הסיפור של המשחקים האלה. שמינית הגמר 98 מול טים סיסטם. דווקא במשחק הראשון בבולוניה היו ילובץ ושחקניו קרובים. אבל זה התחיל עם ריצה של מיירס ובולוניה. 52-44 לבולוניה. עכשיו וייט. אבל אז מהפך. שפר היה ענק, אחד המשחקים הגדולים בקריירה שלו. מכבי התחילה להרגיש שאפשר לנצח בחוץ, אפילו בבולוניה. שפר, עם השלשה הזו, מכבי תל אביב ביתרון 4. אבל אז היה שם דייוויד ריברס, והיתרון של מכבי קוזז בהדרגה. ריברס שם את השלשה הזו בפנים, רק 2 הפרש למכבי תל אביב. פוצ'קה ישנו היום, ונוכחות הייתה לו כבר אז. והוא מנצל את זה פעם נוספת על רדוביץ'. למה גריפית לא בא לעזור שם? אבל גריפית, ווייט ובעיקר קטש ושפר מובילים את מכבי לסיום מרתק, עם תקווה גדולה להפתעה. יכול להיות של מכבי תל אביב, קטש עם ריברס, קטש לוקח את הזריקה, הכדור הזה בפנים! אנחנו בשוויון 79, השניות האחרונות של המשחק, 10 השניות האחרונות, הכדור אצל מיירס, איזו דרמה בבולוניה, 6 שניות, 5 שניות, 4 שניות, מיירס לוקח את הזריקה מעל שפר, הכדור הזה בחוץ, אצל גריפית, תם המשחק ואנחנו נכנסים להערכה, שוויון 79. מיירס. אבל ההערכה הייתה של האיש שממנו חוששים גם הערב, קרלטון מיירס. הסתיים המשחק, טים סיסטם בולוניה ניצחה את מכבי תל אביב 96-93. בגומלין ביד אליהו, ערב גדול למכבי. רנדי ווייט, קטש ואפילו פופה היו בין התורמים. שפר דקה וחמש שניות לסיום, ליף לפופה, ופופה עוד הדבעה לבקשת הקהל.
ארבע נקודות לפופה, 82-69 למכבי תל אביב, תם המשחק, מכבי תל אביב משווה... אבל במשחק ההכרעה, ניצחון קל לבולוניה ומכבי בחוץ אחרי 1-2 בסדרה. שנה אחר כך, פיני גרשון שהחליף את יורם חרו, שהחליף את ילובץ בעמדת המאמן, היריבה שוב בולוניה, הפעם קינדר ונסטרוביץ' עושה בית ספר ביד אליהו. את אורם מסינה שוב מנצח את מכבי 2-0 חלק וקל בסדרה. הקהל ביד אליהו הלך הביתה הרבה לפני השחקנים. מסיימת עוד עונה באירופה בשלב ההצלבה, שלב שמינית הגמר. זה היה עם קינדר בולוניה בשמינית הגמר בעונה שעברה, ולא נעים להזכיר אלי, אבל בחמשת המשחקים האחרונים של קבוצות מבולוניה כאן ביד אליהו, מכבי תל אביב ניצחה רק פעם אחת. שלוש פעמים, אבל זה היה תורם מסינה, ולשמחתנו מסינה לא יושב היום בספסל, כי מסינה הוא טקטיקן מעולה, הוא מכין את הקבוצות שלו בצורה פנטסטית. רקלקטי קצת פחות, אבל הוא בהחלט מאמן בעלייה רקלקטי, אבל הוא בונה יותר על יכולת האלתור ועל הכוכבים של הקבוצה שלו. הצוות המקצועי לפי דעתי של מכבי תל אביב הכין את הקבוצה יותר טוב, וגם הוא יותר טוב מרקלקטי. עכשיו אנחנו רוצים לפנות לרעיון עם אחד האוהדים של מכבי תל אביב שנמצא כאן בהיכל הספורט ביד אליהו. זהו יזהר כהן, עיוור, אלוף העולם בשחייה בסגנון חופשי למרחק של 50 מטרים, ונמצא איתו אמיר בר שלום. בבקשה אמיר. כן מאיר, תודה, ואני יכול לגלות לך, מדובר באחד האוהדים האדוקים של מכבי תל אביב. יזהר, ערב טוב. ערב טוב. כמה זמן אתה כבר מגיע למשחקים של מכבי תל אביב? שנתיים האחרונות כל משחק. אתה, דיברנו לפני המשחק על האווירה, ואתה אמרת לי, אני יכול לשמוע את זה ממשחק למשחק, איך המתח עולה, איך האווירה מתחממת. כן, ממש מרגישים את זה באווירה, והפעם מרגישים את זה יותר, יודעים שזה השלב האחרון לפני הפיינל 4. מה הרגשת היום במיוחד? אתה מרגיש את זה, את המתח, ממש באוויר. זה לא קבוצה כמו היוונים שהיה בטוח שנעבור אותם, זה כבר קבוצה הרבה יותר קשה ודרג יותר גבוה, ואני בטוח שכולם מתוחים. ואני מאחל למכבי שננצח וניפגש בפיינל 4. אנחנו רק נספר שבנוסף לילדים שלך שנמצאים איתך ומעדכנים אותך במהלך המשחק, אתה נעזר באוזניות. כן. אתה יכול, יזהר, להעריך את הסיכויים של מכבי תל אביב לעבור את בולוניה? אני מקווה ומאחל להם מכל הלב בהצלחה, וזה משחק קשה מאוד, אבל אני מקווה ואפשר לעבור אותה. יזהר, תודה רבה והצלחה במשחקים הפארלימפיים בסידני, לשם פעלת כבר. תודה רבה, זה באוקטובר. יזהר, תודה רבה. אורי, בחזרה אליך. כן, אמיר, בהחלט סיפור מרגש. אמיר, כאן העמדה הזאת עוסקת היום בלא מעט היסטוריה. בולוניה תמיד הייתה עיר מפתח בדרך להצלחה בכדורסל שלנו, וזה התחיל מזמן, בעונת 76-77. מכבי אז בעיקר ביד אליהו פורחת, רצה כמו מטורפת, עם טל ברודי, עם מיקי, עם מוטי, עם אולסי פרי, בוב גריפין ועוד הרבה שחקנים, ג'ים בוטרייט, לו סילבר ורלף פיקירי המאמן. צינון אלה בולוניה באה אז ליד אליהו, כמו כל קבוצה בעונה הזאת, היא ממש חטפה על הראש. הימים היו ימים של הערוץ הראשון והיחיד, שחור לבן, והשדר, אלכס גלעדי. הנה היא. הימים היפים של המתפרצת. מיקי היה הראש חץ. אנחנו בבית אלקין, מחוץ למגרש, על המגרש, יצאנו לאכול ביחד, בילינו ביחד, ביחד, המשפחות ביחד, וזה משחק להצלחה. סינונה לבולוניה הייתה אז מעצמה, מכבי מעצמה שבדרך. ביד אליהו ההתקפה הייתה שם המשחק. מנצחים משחק בזכות ההתקפה, אמר אז רלף קליין. בוב גריפין מוביל משחק ולו סילבר הראו שכדורסל חכם אפשר לשחק גם בשחור לבן. בוב גריפין. יש שתי נקודות של בוב גריפין, אלה דקות נפלאות של מכבי תל אביב. הקבוצה משחקת נכון, הקבוצה של היום הם משחקים נכון, וזה רואים וזה נהנים מזה, לי יש נחת מזה, זה טוב לראות אותם. וברקוביץ' ממהר אל פרי. אולסי פרי סנטר עם רקות של גארד. איזה מרחק, 6 מטר קלה אולסי פרי את הנקודה ה-14 שלו. We had a burning desire to win. We never thought, no matter where we were at, that we were going to lose the game. We always knew that we could win. התוצאה המוזרה הייתה אז אימת ההיכל, ובסיום העונה מכבי לראשונה אלופת אירופה. את התואר השני שלה עושה מכבי ב-81 מול בולוניה. יורם ארבל שידר אז, טל ברודי כבר בעמדת הפרשן.
היום הוא עוד צופה מאושר. אבל הגביע שלנו! ציונות חזרו, ואני רואה שאנשים מאוד מתרגשים ומאוד נדוד היום, והם כבר יושנים ליד הקופות, אז זה יפה. מנחם בגין במסיבת הניצחון שאחרי הגביע ב-81, ארל וויליאמס ברגע נדיר של נחת רוח, בגביע אירופה לאלופות צריך לעבור את בולוניה, ואז אולי. אלכס ילדי, ערב טוב לך. ערב טוב, מה שלומך? מה שלומך אתה? נראה בעשר וחצי מה שלומך. תגיד, אז חווית את זה כשדר, היום אתה חווה את החוויות האלה כאוהד. כן. אותן חוויות? לא, כשדר אתה מאוד מרוכז, אני אגב לא בטוח שזה נכון שאתם כל הזמן אומרים אנחנו, וזה בסך הכל קבוצה, זה חלק מהמדינה, לא כולם בדיוק. יש כאלה שלא ספחיבו למסע. אגב, אני לא יודע מי סיפר לך שאנחנו אומרים אנחנו. אני שומע אתכם. אנחנו לא אומרים אף פעם בהתייחסנו למכבי תל אביב אנחנו, אז אנא, מחק את זה מהפרוטוקול, בוא נוציא את זה. אנחנו מדברים על אנחנו כאשר אנחנו מדברים עלינו, אבל לא על מכבי תל אביב. כן, בהחלט. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו רוצים שמכבי תל אביב תנצח. אני מאוד רוצה. לחלוטין. אני מאוד רוצה. יפה. אז מעבר לביקורת עלינו כשדרים, אז בוא נדבר באמת על החוויות שחווית אז כשדר. כשאתה משדר משחק, אתה מאוד מאוד ממוקד ומרוכז. כשאני יושב על הפרקט, אני נהנה, אני לפעמים מאוד לא נהנה, אני מגיב לשופטים. אני מתנהג כמו בן אדם שזה חלק מתרבות הפנאי שלו. תגיד, ואתה באמת חושב שהעונה הזו, על פי הביצועים עד הערב, מכבי תל אביב יכולה לעשות את כל הדרך, לפחות עד הפיינל פור? אני לא יודע מה היא יכולה לעשות. אני יודע שעד היום מאוד מאוד נהניתי בעיקר מהסגנון. גם כאשר הפסידו וגם כאשר ניצחו, הייתה הנאה מאוד מאוד גדולה מהסגנון. לנצח ולהפסיד, אתה יודע, האמריקאים אומרים, that's why they play the game. לכן הם משחקים את המשחק. איזה שחקן מהקבוצה של אז אתה לוקח לקבוצה של היום, מלביש אותו, וזה השחקן שיביא למכבי את הגביע בסלוניקי. מיקי ברקוביץ', מה? לא ג'ימבו, לא לו. ברגע המכריע, שיש עוד שנייה אחת, למי אתה נותן את הכדור? זאת השאלה. זה נכון, רק למיקי. מי זורק את הכדור ומי לוקח את הכדור? זאת השאלה. אני מבין שמיקי שומע את הדברים, נכון? מאיר, תן לי רק להגיד לו, מיקי, אמרו שם אלכס גלעדי בעמדת השידור, שאלו אותו מי השחקן שהייתם לוקחים לקבוצה שלו היום, אמר מיקי ברקוביץ'. שנייה אחרונה במשחק כדורסל, למי נותנים את הכדור? אמר מיקי ברקוביץ'. אלכס גלעדי אומר את הדברים האלה. קודם כל, תודה רבה על המחמאות, תמיד נעים להיזכר ברגעים יפים. בתקווה שהרגעים האלה גם יזרו עלינו. מה שרצה להגיד משהו על העניין הזה? שמיקי היה לוקח את הכדור, לא היה נותנים לו, הוא היה לוקח. לא צריך לתת את הכדור. אולי לא היה נותנים לו, הוא היה לוקח. אוקיי, מאיר, חזרה אליך. טוב, אלכס, אנחנו מקווים שתהנה הערב. שיהיה לכם בהצלחה ויהיה לכולן, לנו. חשוב שיהיה בהצלחה למכבי תל אביב. חשוב מאוד. תודה רבה לך, ערב טוב. נדע בסוף. כן, אורי. תרשה לי רק עוד לפני שתחיל הצגת השחקנים להיפרד ממיקי שעולה, נכון? אתה הולך לראות את המשחק עם המשפחה ביציע. נכון, אני הולך להתבונן ולהודד את הקבוצה מהיציע. תגיד, כשאתה יושב זה, כשאתה משווה את הלחץ של שחקן מול הלחץ של צופה שיושב במשחקים כל כך מרתקים, איך ההשוואה שלך? תראה, לומר את האמת, אתה נכנס לאווירה לאט לאט ואתה כבר לא שחקן פעיל, אבל לפעמים ברגעים מסוימים אתה אומר, אולי אתה יכול לתרום, אולי אתה יכול להיות על המגרש ולזרוק או לקלוע לסל בזמן הנכון, אבל אני סתומך על החבר'ה של הפרקט. יש מישהו במשפחה? זה התקופה שלהם ואני מקווה שהם יעשו זאת. יש מישהו במשפחה שקופץ מהכיסא? הבן הקטן קופץ, אבל קופץ עליי, קשה לי. אוקיי, רלף, עוד משפט אחד לקראת המשחק. אני רגוע, אנחנו ננצח. מכבי ננצח. שמעת מאיר, הכל בסדר, שלך. אם רלף רגוע, גם אנחנו יכולים להיות רגועים, גם אתם בבית יכולים להיות רגועים. עוד מעט המשחק ייפתח. חסות, ואתם שוב איתנו. דוד, אלי שר, אתה רצית להגיד משהו בנוגע למיקי ברקוביץ'. לא רק שהוא היה לוקח את הזריקות בשניות האחרונות, בגמר ההוא של 81 שהראינו, הוא לקח את זריקות העונשין שהיו שייכות לשוקי שוורץ, הוא פשוט ניגש, והשופטים לא שמו לב לזה. צריך לדעת גם לעשות את הדברים האלה בעיתוי הנכון. עוד מעט תתחיל כאן הצגת השחקנים, אבל עוד לפני זה, אמיר בר שלום על הבעלה על הכרטיסים שהייתה בעיצומה גם הערב. סיפרנו כאן על חגיגה של ספסרים מחוץ להיכל. אכן כך מאיר, 3 שעות לפני המשחק הזה כבר התחילו להגיע אוהדים. לפני כשעתיים בערך יצאתי החוצה לראות מה עושים הספסרים. שם התברר הכרטיסים מתחילים מ-150 ועד 500 שקלים. היה גם ספסר אחד שגמר את הכרטיסים, הלך וקנה עוד כרטיסים מאוהדים אחרים כדי למכור אותם שוב. ובינתיים כאן הקהל ביד אליהו שצויד בבלונים צהובים.
מסביר לקבוצה האורחת מבולוניה מה זה גהנום צהוב. סיפרנו לכם על אחת ההכרזות שהונפה כאן, ברוכים הבאים לגהנום. והרעש כאן הוא בהחלט מחריש אוזניים כאשר מתחילה כאן הצגת השחקנים. בולוניה הגיעו ופף נעלמו. הלוואי שזה מה שיהיה, אבל זה בהחלט לא יהיה קל ולא יהיה קל כאן הערב הזה. בתשעת המשחקים הקודמים של פף בולוניה מחוץ לבולוניה בליגה האירופית, ארבע פעמים הקבוצה הזו ניצחה. למכבי תל אביב זהו המשחק הביתי ה-11, רק במשחק אחד מול אולימפיאקוס ירדה מכבי תל אביב מנוצחת. ועכשיו אנחנו עושים היכרות ראשונה עם פף בולוניה, ויכולים לספר לכם שהכוכב של הקבוצה, קארל פון מיירס, לא נמצא בחמישייה הפותחת. כן, והמאמן קארלו רקלקטי מעדיף לפתוח עם שני מובילי כדור. הוא מודע ללחץ שמכבי תל אביב תפעיל גם על וסילה, והוא מעדיף כנראה את יאריץ' כמוביל כדור. מכבי תל אביב תנסה כמובן דרך שער, דרך מקדונלד, לחטוף כדורים, הגנה אגרסיבית ומתפרצות. ארבעה משחקני פף בולוניה היו שותפים לזכייה של נבחרת איטליה באליפות אירופה בשנה שעברה, ועכשיו חגיגת ההצגה של השחקנים בצהוב. המשימה הערב של הקפטן של נדב בנפל, לשמור על פוצ'קה ולקלוע גם 10 נקודות ומעלה. מאיר, ברגע שהוא קולע 10 נקודות ומעלה, הניצחון יישאר כאן. ודרך שער ממשיך לקבל את האשראי מהצוות המקצועי, גם הערב הוא פותח בחמישייה. הנה האיש שיד אליהו חפצה בעיקרו יותר מכולם אולי השנה, האיש שלבולוניה אין שחקן שישמור עליו, רק בהגנה קבוצתית הם יוכלו להעלים אותו. אז קומג'יס שיחק שנתיים בקבוצה הזו מבולוניה. שלף אולי בתקופה לא כל כך טובה בשבועות האחרונים, אבל בכל זאת הוא פותח בחמישייה, וסביר להניח שהוא ישמור על קרניש אובס. הייתה בהחלט התלבטות אצל הצוות המקצועי, האם לכלול את שפר בחמישייה הפותחת, אבל בסופו של דבר שפר מתחיל על הספסל. ראש העיר. לפי כעמוד הידע שלו בהחלט יכול לפחות להיות ראש העיר. וכאשר פרנקוביץ' נמצא מן הצד השני, 2 מטרים ו-18 סנטימטרים, ייתכן שהערב הזה ישתמשו שוב בקונסטנטין פופה. Thank you.
השופטים הערב הזה, רמס מסלובניה וטושב מבולגריה. טוב, רמס אנחנו זוכרים אותו, משחק שני בסלוניקי, שפט מצוין, הרחיק את ניקולאידיס. שופט מצב, לא שופט ברמות העליונות, אם זה פיינל פור, אבל הוא שופט גם יחסית לא חדש בליגה האירופית. נקווה שהם לא נצטרך אותם בשביל שהם יחיו את המשחק. תוצאה סופית מאיסטנבול, אפס פילזן מנצחת את וילרבן, משחק ראשון רבע הגמר של הליגה האירופית, 93-85 לפילזן. בואו ונעשה היכרות ראשונה עם החמישייה פותחת הערב של פאף בולוניה. מספר 5, מרקו יאריץ', סרבי, בעל אזרחות יוונית, קוטר לא קטן, אנחנו שומעים. גרגור פוצ'קה, שחקנה של נבחרת איטליה, מספר 7, ג'אן לוקה, בסילה, מספר 9, גם הוא שחקן נבחרת איטליה, הקרואטי סטויאן פרנקוביץ' וארטורס קרנישובס הליטאי, ובעצם שלושה מהשחקנים הללו כבר שיחקו בעבר מול מכבי תל אביב. כן, מאחר אבל ופרנקוביץ' הוא אינו כוח התקפי, הוא כוח התקפי מוגבל. המטרה של מכבי תל אביב בפתיחה היא שני שחקנים למעשה במשחק ההתקפה המסודר של בולוניה, פוצ'קה וקרנישובס, וכמובן לחטוף כמה שיותר כדורים מיאריץ' ובסילה, שירגישו מה זה יד אליהו. והחמישייה פותחת הערב הזה של מכבי תל אביב. בעצם אפשר לומר החמישייה הקבועה במשחקים האחרונים, עם הקפטן אדה ונפלד, עם דרק שרפ שמקבל עדיפות על פני דורון שפר, עם נייט אפמן, עם גור שלף ואריאל מקדונלד. כן, היתרון של מכבי תל אביב על פאף הוא אריאל מקדונלד, אין להם גם שומר מתאים לשחקן הזה, וההתלבטות שהייתה בין בריסקר לגור שלף, הצוות המקצועי לפי דעתי נהג בחוכמה כשהעליף את שלף, כי אני לא בטוח שבריסקר היה מסתדר עם, עם ארטורס קרנישובס. היכל הספורט כאן ביד אליהו מלא עד אפס מקום, להערכתי יש כאן יותר מעשרת אלפים צופים, משהו בסדר גודל של כ-11,000 צופים. שחקני פאף בולוניה כבר מתייסבים במרכז המגרש וממתינים לחמישייה של מכבי תל אביב. פאף בולוניה, קבוצה מובילה את הליגה האיטלקית, עד היום עם שני הפסדים בלבד. המאמן שלהם, רקלקטי, מספר, חשוב לנו יותר לזכות באליפות איטליה מאשר בגביע האירופי. אבל ממש בדקות האלה, אל תאמינו לו, הוא רוצה לנצח ועוד איך הוא רוצה. המאמן הזה שמכיר היטב את מכבי תל אביב, הוא אימן בשנה שעברה את ורזה, שפגשה בליגה האירופית את מכבי תל אביב. אפמן מול פרנקוביץ' לכדור הפתיחה והכדור הראשון של מכבי תל אביב. מקדונלד, הנפלד, אפמן, שלף ושאפ מול בסילה, יאריץ', פרנקוביץ', פוצ'קה וקרנישובס. שאפ עם הכדור, מסתנן, מכניס אותו להנפלד, זה בורח לידיים של קרנישובס. מקדונלד ממונה על בסילה, שאפ לוקח שם את יאריץ', הנפלד פוקח עין על פוצ'קה. כדור אצל פרנקוביץ', מכניס פנימה את הכדור ליאריץ', בסילה, פנימה לפוצ'קה, עם הנפל. יש שם שריקה לעבירה, העבירה היא של דרק שרפ. קבי תל אביב, אפמן בא לעזור כאן לפוצ'קה, פרנקוביץ' מפתיע כאשר הוא נע ללא כדור הערב, הוא יחסית כמעט ואינו נע. מכבי תל אביב צריכה לשים לב לזה, ודרק שרפ בא לעזור ומנה שתי נקודות קלות של פרנקוביץ'. פוצ'קה עכשיו. זהו בסילה, והכדור בחוץ בידיים של מקדונלד. שלף שם פנוי, אפמן מתחת לסל. שלף מציל את הכדור הזה שברח מהידיים של מקדונלד. 14 שניות נותרו בהתקפה הזו למכבי תל אביב. NFL. כדור פנימה לאפמן. יש שם שריקה לעבירה של פרנקוביץ'. אפמן מקבל שתי זריקות מן הקו, והעימות הזה תהיה לו משמעות גדולה הערב. אפמן מול פרנקוביץ'. כן, הייתה חסימת רוחב מצוינת של גור שלף על פרנקוביץ'. פרנקוביץ' לא נמהר, הוא נוטה להישאר במרכז הרחבה.
שחקן, האיש שבהחלט מספק את התפוקה למכבי תל אביב העונה הזו בליגה האירופית, אם כי במשחקים האחרונים יש לו ירידה מסוימת. שני הכדורים בפנים, 2-0 למכבי. זהו בסילה, עכשיו לפוצ'קה. קרנישו בס. כדור הולך ליאריץ'. עבודה מצוינת של ההגנה, אבל יש שם שריקה לעבירה. העבירה הייתה של גור שלף. חסימה של פרנקוביץ' ויאריץ' פוגע, שוויון 2. שתי דקות בתוך המשחק, אנחנו בשוויון 2. שלף רוצה את מקדונלד, שרף מנסה להתפנות, לא מצליח, שלף עושה את הכניסה, אבל לא מצליח לסיים את זה אחרי שהוא טרס שם בדרך את קרנישו בס. ושוב עבירה של שלף, זו כבר השנייה של גור. כבר אפשר ללמוד מהדקות הראשונות של המשחק הזה, יהיה משחק קשוח מאוד, פיזי מאוד, צריך לעבוד קשה מאוד בהגנה כדי לא לאפשר לאיטלקים להגיע למצבי קליעה קלים. בסילה, אימא לברנקוביץ', אם אף מעננפן בא לעזור, ותראו את הפעולה המצוינת הזו של ברנקוביץ', ובולוניה ביתרון 4-2. מקדונלד להנפל, שלף, הנפל עם קרנישו בס, מנסה לקחת אותו לסל, זה מה שהוא עושה, הכדור יוצא החוצה. מכבי תל אביב מתקשה מול השמירה של האיטלקים, אלי. כן, היה ברור שלמכבי תל אביב בהתקפה המסודרת יהיה קשה מאוד להסיר את האווירית הזאת, קשה למכבי תל אביב להוריד שחקנים לרחבות ולקלוע עליהם סלים. מכבי תל אביב חייבת להיות הרבה יותר נמרצת בהתקפה, אףמן צריך לשחק יותר בחוץ. הנה כאן שוב פוצ'קה מנסה לעבור ונדב, כן, מכה בידו. שריקה נכונה של השופטים לעבירה הראשונה של הנפלד. בולוניה 4, מכבי 2, יאריץ', קרנישו בס עם שלף, ברנקוביץ' עם אףמן, פוצ'קה, שוב הכדור הולך פנימה, זהו בסילה, וזו שלשה. שלשה ראשונה הערב, פאף בולוניה ביתרון 5-7-2. שר, עכשיו אףמן לשלף, יש שם מאבק בין הנפל ופוצ'קה, וגם הכדור הזה לא נכנס. פעם שנייה שכדור של הנפל מטייל שם על החישוק ונופל בצד הלא נכון. שבע לאיטלקים, 2 למכבי. כדור של פאף, 18 שניות נותרו לבולוניה בהתקפה הזו. לפוצ'קה עם שלף, קרנישו בס, וגם זה נכנס. שלשה שנייה של בולוניה והכדור צולל פנימה, הפעם של קרנישו בס. בולוניה 10, תל אביב 2. פתיחה מצוינת של האיטלקים, ומכבי תל אביב עדיין בלא סל שדה, ואנחנו כמעט 5 דקות בתוך המשחק. אףמן, מקדונלד מול בסילה, מנסה למצוא את הפרצה, זה קשה קשה. שלף עכשיו, לא נשאר זמן, אבל יש שם עבירה. העבירה הייתה של קרנישו בס, ושלף הולך לשתי זריקות מן הקו.
ופנחס גרשון ממהר, ובצדק, לקחת פסק זמן ראשון, כאשר אנחנו 5 דקות פחות 11 שניות בתוך המשחק. פאף בולוניה על 10, מכבי תל אביב על 2. רלף קליין. קודם כל אנחנו רואים שהאיטלקים התכוננו טוב מאוד למשחק הזה. 2, מכבי חייבים להכניס את שפר. 3, היתרון של מכבי על המהירות של פרנקוביץ', והופמן חייב לנוע בתנועה לקבל את הכדור, פרנקוביץ' לא יכול לשמור עליו. בינתיים מכבי לא עשו אף התקפה מתפרצת, האיטלקים מחזיקים את הכדור, משחקים נכון, ואם יימשך בצורה כזאת יהיה משחק קשה קשה קרוב. טוב, ההגנה האגרסיבית של מכבי תל אביב לא מוכיחה את עצמה בדקות הראשונות. האיטלקים משחקים מסודר, משחקים נכון, מכניסים את הכדור פנימה לברנקוביץ'. פה לפי דעתי הטעות של מכבי תל אביב, צריך למנוע ממנו אפילו את קבלת הכדור. ברגע שהוא מקבל את הכדור, הוא פשוט הרכז האמיתי של פאף בחמש הדקות הראשונות. משם, או שהוא הולך לסל, או שהוא מוציא כדורים החוצה לשלשות. מכבי תל אביב, אפמן חייב להיות הרבה יותר אגרסיבי בשמירה עליו. גור שלף על הקו. מפגן ההחטאות נמשך. הכדור הזה נכנס, וזו הנקודה השלישית של מכבי, במינוס 7 מול בולוניה. ועוד מעט דורון שפר ייכנס. איזו הסתננות יפה של בסיל מתחת לאף של הפמן. 12-3 לבולוניה, לבסיליה כבר 5 נקודות. שלף, מקדונלד בורח, לוקח את הזריקה, לא פוגע, והכדור בידיים של יאריץ' שיוצא קדימה, נתקל בשלף, מאבד את הכדור למקדונלד, והשריקה היא נגד יאריץ'. ועכשיו החילוף במכבי, שפר במקומו של שרפ. טוב, ראינו את הכניסה של שפר נגד פאוק שהוכיחה את עצמה. עד עכשיו אני חושב שהציבות של שרפ בהגנה לא היה נכון, הוא היה צריך לשמור על בסילה. מכבי תל אביב קצת בלחץ והיא צריכה סל קל, סל כתוצאה ממשחק קבוצתי, אולי עכשיו, כדי שאולי זה מה שיכניס אותה למשחק. 5 דקות וחצי בתוך המשחק, מכבי תל אביב עדיין בלא סל שדה, 3 נקודות מן הקו. לעומת זאת, בולוניה עם 12 ובתוכן 2 שלשות. יאריץ' עכשיו עם שפר, נותנים לו לקלוע, הוא קולע. 13-3 בולוניה. אני חושב שגם בחלומות הגרועים ביותר במכבי תל אביב לא תיארו לעצמם שתהיה להם פתיחה כל כך נוראית הערב. 6 דקות בתוך המשחק, מכבי תל אביב עדיין בלא סל שדה. שפר מנסה למצוא את הפרצה ושם את זה בפנים. סוף סוף בשעה טובה, סל שדה ראשון. הנקודות של שפר, 5 למכבי תל אביב, 14 לפאף בולוניה. קצת טובה של שפר שלקח את בסילה, אפמן עמד בחוץ וככה ברנקוביץ' לא הספיק לחתום. מכבי תל אביב עכשיו מחליפה הגנה. האגרסיביות שהיא ניסתה להפעיל על שחקני החוץ של פאף לא הצליחה. זהו יאריץ' לקרנישו בס, ברנקוביץ' עם אפמן. כדור יוצא החוצה ליאריץ', חוצ'קה. על פי הנתונים הסטטיסטיים, הקבוצה האיטלקית הזו מרבה לאבד כדורים, יש צעדים והכדור עובד, ועכשיו זה איבוד כדור שלהם, אבל עד עכשיו הם בהחלט משחקים משחק מאוד מסודר, מאוד אחראי. מכבי במינוס 9, 14-5 לבולוניה, מקדונלד חופשי לגמרי וזה נכנס. נקודות ראשונות הערב לאריאל מקדונלד, 14-7 בולוניה. פוצ'קה, קרנישו בס מול אפמן. יאריץ', והשריקה היא שם נגד הנפל. שחקן שני במכבי תל אביב עם שתי עבירות. זהו הנפל, גם לשלף שתי עבירות. 12 דקות, 40 שניות לתום המחצית הראשונה. 14 בולוניה, 7 תל אביב. מסילה, ושוב זה נכנס.
שלוש סריקות מהטווח הזה, טווח השלוש, לקחו האיטלקים עד עכשיו, שלושה כדורים צללו פנימה, ופעם שנייה שעושה את זה בסילה, הקלה המוביל שלהם עד עכשיו עם 8 נקודות. 10 נקודות יתרון לאיטלקים, 17-7, שפר. ושלוש, פוגע! דורון שפר ביכולת מצוינת בתקופה האחרונה, וגם הערב הוא מוכיח את זה עם השלשה הזו, יש לו 5 מתוך ה-10 של מכבי שנמצאת בפיגור של 7. כן, אבל הרבה קרדיט לחסימה של אפמן. ברנקוביץ' אמרנו לא יוצא, אפמן כל הזמן צריך לעמוד למעלה ולחסום לשחקנים. אם ברנקוביץ' יתחיל לצאת, גם אפמן יתחיל לחגוג. פוצ'קה מנסה לנהל שם את NFL ושם את זה בפנים. נקודות ראשונות הערב של גרגור פוצ'קה, שחקן נבחרת איטליה, אלופת אירופה, בולוניה ביתרון 9-19-10. והשריקה היא נגד שפר, שדחף שם את יאריץ'. עד עכשיו אין לנו טענות לשופטים, נכון אלי? כן, והשופטים אבל צריך לזכור שרמס, אנחנו זוכרים אותו מסלוניקי, זה אחד ששורק על כל דבר, במקרה עכשיו וטושב לקח, אבל ראינו גם אינפלד עכשיו עם שתי עבירות, גם עם שלף, הם שורקים על כל דבר. מכבי תצטרך לשמור קצת יותר אזורית כדי להימנע מבעיית עבירות בהמשך. יאריץ' מכניס את הכדור לפוצ'קה, פוצ'קה לפרנקוביץ', והעבירה היא של קומג'יס. קומג'יס על המגרש עכשיו במקומו של גור שלף. עבירה הראשונה שלו ששולחת את פרנקוביץ' אל הקו. עוד חילוף למכבי תל אביב, בריסקר עכשיו נכנס, והחמישייה של מכבי תל אביב, בריסקר עם מקדונלד, עם הפמן, שפר וקומג'יס. NFL ושלף, שני השחקנים עם שתי עבירות על הספסל. הזה לא מרשים את ברנקוביץ', אחד השחקנים היותר מנוסים ביבשת. יתרון 11 לבולוניה, 21-10. מקדונלד, קומג'יס להפמן, על ברנקוביץ', והכדור הזה הולך פנימה. סל שדה ראשון הערב של נייט הפ, יש לו 4, מכבי תל אביב בפיגור של 9-12, 21 אחרי הסל הזה של נייט. ועוד מעט יעלה ויבוא קרלטון מיירס, לא פתח אבל נחשב לשחקן הטוב ביותר של פאק קולוניה. והנה עוד שלשה, והפעם של יאריץ', 24-12, 4 שלשות עד עכשיו לפאק קולוניה. שפר רוצה שם את בריסקר, שוב שפר, עד עכשיו עושה רושם ששפר זה כמעט האיום היחיד על בולוניה בהתקפה. זהו פוצ'קה, מוצא את ברנקוביץ', יש סל וגם יש עבירה, וזו העבירה השנייה של דורון שפר. ולמה דורון שפר דווקא הוא צריך לתת את המכה? דורון שפר הוא השחקן מבין שחקני החוץ של מכבי תל אביב שתמיד עוזר לשחקנים הגבוהים, תמיד הולך, וגם אם צריך לבצע עבירה. עוד פעם, אפמן מתקשה כאן בשמירה על פוצ'קה, קומג'יס לא סוגר מספיק טוב את אופציית המסירה, ושפר בא לעזור, אבל העבירה הייתה צריכה לעשות הרבה הרבה קודם. הבעיה במכבי תל אביב, מאיר, ועל זה אנחנו מתמקדים בימים האחרונים, לא מה יעשו כל כך מיירס, קרנישובס ופוצ'קה, אלא מה יעשו האחרים, וזה בסילה, יאריץ' וברנקוביץ', ועד עכשיו הם עם 21 נקודות, כאשר בסילה הוא המדד, הוא הברומטר של פאפ בהפסדים לעומת הניצחונות שלו. אפמן מול ברנקוביץ', זה קשה מול המטריה הזו של ברנקוביץ'. 14 נקודות יתרון לבולוניה, 26-12. רלף קליין. טוב, אנחנו רואים קודם כל את האיטלקים שיודעים מה עושים. מכבי תל אביב עברו למצ'אפ זון, הם התחילו לשחק נכון נגד השמירה הזאת, מכבי חזרו לאישית. מכבי יש לה בעיה בכל המשחקים, 5-5 באישית.
אין סלים קלים, יהיה קשה מאוד לנצח את המשחק הזה. ובינתיים קרלטון מאייר, שהכדור אצלו, נמצא על המגרש. הוא נכנס במקומו של קרנישובס. מסילה, יאריץ', פוצ'קה, 26 בולוניה, 12 תל אביב, זהו מאיירס, מוציא את זה לפוצ'קה, איזה מהלך נהדר של שחקני נבחרת איטליה, מאיירס את פוצ'קה, והיתרון צומח ל-16 לזכות האיטלקים. מאיר, והתקפה הזאת היא המחשה למה פאף פשוט גדולים על מכבי, התנועה ללא כדור, זו הקבוצה הכי טובה שראינו עד היום, ותנועה ללא כדור בהתקפה, אתה רואה, אפילו שיש שמורה כפולה, שחקנים נעים בצורה יוצאת מהכלל לעמדות חופשיות ומשיגים סלים, והגנה, לא הגנה אישית ולא הגנה אזורית של מכבי תל אביב, לא מצליחים לעצור. ובינתיים עבירה שנייה של פרנקוביץ' וחילוף אצל האיטלקים. פרנקוביץ' שבדרך כלל משחק בין 20 ל-25 דקות, מקבל את המנוחה שלו, וגלנדה על המגרש. עוד מעט אינפלד חוזר, וסילה סוגר שם מצוין את מקדונלד, זהו בריסקר. איזו חסימה של פוצ'קה ויאריץ' זוכה בכדור. עד המשחק הזה, כל הזמן הרבנו לשבח את ההגנה של מכבי תל אביב, אבל היום אנחנו מקבלים שיעור בהגנה מפאף בולוניה וגם שיעור בהתקפה אחרי השלשה הזו של קרלטון מאיירס. עד עכשיו שש סריקות של האיטלקים מהטווח הזה של טווח השלוש ורק החטאה אחת, והפער הוא כבר 19, עכשיו צומק ל-17 אחרי הסל הזה של מקדונלד. מכבי תל אביב רק עם 14, פאף בולוניה עם 31. מאיר, הבעיה של מכבי תל אביב שנכנסה ללחץ מוקדם מדי מבחינת משחק התקפה, והיא עוברת יותר מדי לשחק אחד על אחד. עד עכשיו מכבי תל אביב, מה שהיה לחם חוקה זה היה משחק קבוצתי, גם בהתקפה, גם ראינו חסימות לייצר שני מצבי כליה תוך כדי חסימות, תוך כדי תנועה ללא כדור. עד עכשיו לא ראינו מזה כלום. 31-14 לפאף בולוניה, בריסקר מנסה את הכניסה, מוצא את מקדונלד. הקהל רצה שבריסקר ייקח את הזריקה מחוץ לקשת. והתבקש. קומג'יס. משאיר את זה לאפמן. ואפמן לא מצליח לעשות את זה מעל פוצ'קה. והנה המתפרצת של בולוניה ויאריץ' עם עוד שתי נקודות. ופאף בולוניה ביתרון 19-30-14. דיברו על כך שמכבי תל אביב צריכה להפיק מתפרצות, אבל בינתיים אנחנו רואים מתפרצות מן העבר השני. עוד מעט חוזר הקפטן אנפלד, גם קרנישובס ישוב. מאיירס על שפר, עימות מוכר מהסדרה בין שתי הקבוצות שהייתה לפני שנתיים, והשריקה היא לעבירה של מאיירס. אנחנו בפסק זמן נוסף, 6 דקות 44 שניות לתום. רק שישית קבוצתית של האיטלקים. שים לב לנתון הסטטיסטי של קלעי בולוניה עד עכשיו, יאריץ', ברנקוביץ', פוצ'קה, מאיירס, קרנישובס, כולם ב-100% מהשדה. ואנחנו 6.5 דקות לסיום המחצית הראשונה, NFL שם, והפעם זה נכנס. פעמיים הוא החטיא מתחת לסל, אבל הפעם הוא מוצא את הטבעת. 33-16, אחרי סל ראשון הערב של NFL. מאיירס. יאריץ', נתקל בקומג'יס, מאבד את הכדור, וזהו בריסקר. מקדונלד רוצה את הכדור בצד השני, ולמה בריסקר מחכה? בינתיים כבר האיטלקים מתארגנים בהגנה. מתפרצת שפוספסה. אבל האיטלקים עכשיו בלי שני המגדלים, ומכבי תל אביב צריכה כמה שיותר למשוך את המשחק פנימה. NFL עם קרנישובס. וגם זה לא נכנס, אבל בריסקר שם, ועוד פעם NFL, וגם זה בחוץ. מאיירס לקרנישובס. השוטאי נגד קרנישובס ששולח שם את מקדונלד לפרקט. עבירה שנייה של הליטאי של בולוניה, שיחק נגד מכבי תל אביב גם כשהיה באולימפיאקוס, גם כשהיה בברצלונה.
14 נקודות יתרון לפח בולוניה, 33-16. קומג'יס, מעל גלנדה, גם זה לא נכנס. מה זה היה, אני לא מבין. רק את זה אתה לא מבין, אורן. לא, רבי, יד שמאל של קומג'יס, מתי ראינו אותו עושה העונה? מכבי תל אביב צריכה לעשות את הדברים. תראה, אלי, שום דבר לא הלך עד עכשיו, אבל אולי זה מה שצריך לעשות, מי יודע. בסילה. סוף סוף הוא מחתים מהשלוש, בסילה. הכדור יהיה של מכבי תל אביב. עכשיו חילוף במכבי תל אביב. אףמן במקומו של קומג'יס. 4:50 להפסקה. מכבי תל אביב על 16 נקודות בלבד, בולוניה עם 33. מה, ניהול המשחק של רקלקטי עד עכשיו זה פשוט בית ספר. ברגע שאףמן יצא, הוא הרשה לעצמו לתת מנוחה גם לפוצ'קה. אףמן חוזר, רנקוביץ' בר על הספסל. זהו, אףמן! מקפיץ את הקהל בהדבעה הזו, אבל מכבי עדיין בפיגור גדול של 15, אבל מי יודע? אולי מהלך כזה יחזיר את מכבי תל אביב לתמונת המשחק. 33-18 בולוניה. עכשיו גלנדה למאיירס. טושב הבולגרי שורק שם לעבירה של מקדונלד. עבירה הראשונה שלו וקרנישובס ילך אל הקהל. אתה מחפש איזה סימן פורימי לאיזה שינוי? נו. תראה, עד עכשיו תמיד אמרנו מכבי תל אביב מחצית ראשונה גדולה, פאף הגדולה של המחצית שנייה, כתוב במגילה ונהפוך הוא, זה הסימן של פורי. לכן אולי מאיר, הערב יתהפכו היוצרות, נראה מחצית גדולה של פאף, ראינו מחצית גדולה של פאף, אולי במחצית השנייה או בסוף המחצית הראשונה יבוא השינוי. תראה, בינתיים זה לא עוזר לשחקני מכבי תל אביב שהם קראו היום במגילה. מישהו מסמכתי, דבר נדיר. 34-18 לפאף בולוניה. 4 האחרונות של המחצית הראשונה, בריסקר. מכבי תל אביב לקחה עד עכשיו רק 2 מטווח השלוש, ופעם אחת דייק שפר. בריסקר מנסה לנהל שם את יאריץ', מסר את זה בפנים. אולם מוצלחת של מארק בריסקר, מכבי במינוס 14, 20-34. בריסקר לוקח, אין, לא הייתה שם עבירת תוקף, רנס וטושב לא קנו את ההצגה של יארי. זהו בסילה, כדור לברנקוביץ', ומה אפשר לעשות מול הנפיל הזה ששם את הכדור בפנים, ויש לו כבר 8 נקודות. ובולוניה ביתרון 16-36-20. היה סמול מקדונלד, אףמן עם ברנקוביץ'. וזו עבירה שלישית לברנקוביץ', וזה טוב. זה בטוח טוב, כי ברנקוביץ', לא ספרו אותו עד המשחק הערב ככוח התקפי, אבל הערב בהתקפה הוא נע יפה מאוד ללא כדור. כאן הוא נכנס לידיים של אףמן. מכבי תל אביב לא שיחקה מספיק על אףמן מול ברנקוביץ' באחד על אחד. היא הלכה יותר מדי על שחקני החוץ שניסו לחדור מבעד ליער הידיים, וזו צריכה להיות המטרה של מכבי תל אביב בהמשך. אני לא בטוח שפוצ'קה, עם כוחו הפיזי המדולדל, יכול להתמודד מול אףמן. פוצ'קה הוא המחליף של ברנקוביץ', רקלקטי ממהר להוריד אותו אל הספסל. ברנקוביץ' בא בטענות לשופטים על השריקה לעבירה השלישית שלו. שלוש דקות, 9 למחצית. פאף בולוניה עם 36 ומכבי תל אביב עם 21. אףמן הקלה המוביל של מכבי עם 7. בסילה, פוצ'קה, הדור הולך לקרנישובס, מנסה לנער שם את בריסקר, פוצ'קה, הדור הזה בחוץ, אצל הנפל. מקדונלד, עכשיו בריסקר, אףמן רוצה את הכדור בפנים, בריסקר מנער שם את יאריץ', עכשיו אףמן מקבל, רחוק מהסל. יופי של פעולה של אףמן על פוצ'קה. כאילו שפוצ'קה לא נמצא שם, יש גם שריקה לעבירה של פוצ'קה.
שתעניק את זריקת הבונוס מן הקו להפמן. אנחנו בפסק זמן, 2:24 לתום המחצית. הקהל מתעורר, לא מאבדים כאן תקווה כל כך מהר ביד אליהו, כאשר מכבי תל אביב במינוס 13, 23-36. רלף אפמן אבל הוא מצייר על עוד עובדה אחת, הוא אומר ששפר עושה הרבה עבודה, הוא מתרוצץ הרבה, מגיע לעמדות עבודת הכדור שיש לו הזדמנות לזרוק, והוא היה רוצה לראות יותר בדבר הזה, כדורים לשפר שמתפנה לזריקה מבחוץ ובניסיון הזה לקזז את ההפרש. מאיר, והמאמן האיטלקי, מה שהוא רוצה לתת כמה שיותר לאפמן לזרוק מבחוץ, אל תיתן לו להיכנס פנימה מתחת לסל, זה מה שהוא אומר לפוצ'קה. ובינתיים אפמן כבר עם 10 נקודות, מכבי במינוס 12, 36-24, מכבי כבר הייתה במינוס 19, זה נראה הרבה פחות גרוע עכשיו, כאשר אנחנו בשתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. יריץ' מול שפר, הכדור אצל בסילה, קרנישובס, פנימה לפוצ'קה, והנה קרנישובס שם את זה בפנים, עוד מהלך איטלקי שמפסח את ההגנה הצהובה, 38 בולוניה, 24 תל אביב, מקדונלד, בריסקר, הנפל, אפמן ושפר, מול יריץ', קרנישובס, פוצ'קה, בסילה ומיירס. אפמן. בריסקר, נעל מיירס, זה בורח החוצה, ונדמה לי שזו כבר החטאה חמישית או שישית הערב מתחת לסל של מכבי. כן, כי היא נתקלת שם במחסום בלתי אוויר, אבל עד עכשיו לפי דעתי בריסקר עושה עבודה די טובה, הוא מחפש, הוא נכנס לחווה, הוא מפעיל את האחרים. חוסר מזל, זה אחד הדברים שמבדילים בין מכבי תל אביב לבין עוד 5-6 נקודות במשחק הזה. קרנישובס, מעל אפמן, איזה שחקן, ארטורס קרנישובס. יש לו כבר 8 נקודות, אין לו אף החטאה מהשדה. הולך על בטוח, כמו עכשיו. כאשר הוא מעלה את בולוניה ליתרון 16-40-24. כדור פנימה לשפר עם מיירס, אין שם שריקה לעבירה, יש מחאות של הקהל, מחאות של הספסל של מכבי, אבל זה לא יעזור, לא נשמעה שם שריקה לעבירה. אני לא מבין למה גור שלף נשכח יותר מדי זמן על הספסל. אין למכבי תל אביב הרבה זמן לשמור את השחקנים שיש להם עבירות, ויש למכבי תל אביב בעיה מול קרנישובס עכשיו, יש לו פשוט יתרון גובה, הוא לוקח את השחקן שלו למטה, ויותר מדי גם פעמים מכבי תל אביב עוזבת אותו ללא שמירה, יש לו פשוט תנועה פנטסטית ללא כדור. השריקה נגד קרנישובס, וזו עבירה שלישית, גם את זה אנחנו אוהבים לראות. שחקן שני בבולוניה עם 3 עבירות, קרנישובס על הדחיפה הזו על בריסקר, גם לא 3 כמו לברנקוביץ', ומיד רקלקטי מבצע את החילוף, גלנדה במקומו של קרנישובס. 33 שניות, 7 עשיריות לתום המחצית הראשונה, 40 בולוניה, 24 תל אביב. מקדונלד מריץ את השעון, הבדל של 3 שניות בין שעון ההתקפה של מכבי לשעון המשחק. שרפ, מקדונלד, מנסה להסתנן, ויש שם שריקה לעבירה, העבירה של קרלטון מיירס, עבירה שנייה. מיירס, עבירה שנייה, 5 שניות ועשירית אחת לתום המחצית הראשונה. 24 מכבי תל אביב, 40 בולוניה. חילוף במכבי תל אביב, קומג'יס במקומו של הנפלד ומקדונלד על הקו. החטאה שלישית הערב של מכבי תל אביב מהקו. ארבעים, 25 בולוניה, 5 השניות האחרונות. כדור אצל מיירס, לפוצ'קה, לוקח את הזריקה מעל אפמן וזה בחוץ. תמה המחצית הראשונה כאן ביד אליהו. מכבי תל אביב עם 25
פאף בולוניה עם 40, אמרנו לפני שזה יהיה קשה, אבל אף אחד לא תיאר לעצמו שזה יהיה כל כך קשה. בהחלט מכבי תל אביב פוגשת היום את אחת הקבוצות היותר טובות באירופה. אלי. קודם כל, מה שאני עכשיו ראיתי, חילופי דברים קשים מאוד בין יאריץ' לפוצ'קה, למה לא מסרת לי? התחיל לקלל אותו, פוצ'קה החזיר לו, אולי זה פתח למשבר, אבל פשוט מדהים, ובמיוחד השחקנים המשניים כביכול בהצגה של פאף, גם יאריץ', גם ברנקוביץ' וגם בסילה, אחוזי קליעה מצוינים, והם השחקנים שעושים את ההבדל הערב בין מכבי תל אביב לפאף. 25 נקודות זה גם סי הנקודות השלילי של מכבי תל אביב, שאגב הושג ביד אליהו נגד אולימפיאקוס, אז זה נגמר 35-25. לפאף יש עוד 5 נקודות בונוס, אבל עדיין מאיר, שום דבר לא גמור במשחק הזה, צריך פשוט להאמין, צריך פשוט אבל להדק הרבה יותר את ההגנה, לא לתת לפאף את המרווחים האלה, התנועה שלהם ללא כדור היא פשוט מצוינת, ההגנה של מכבי תל אביב חייבת להיות יותר מתואמת, ורק אז לחטוף כדורים. מכבי תל אביב לא קלה נקודה אחת בהתקפה מתפרצת, שזה לחם חוקה במשחקים ביד אליהו. יש לנו רק בסיס לתקווה במחצית השנייה, נקווה שיהיה יותר טוב. נקווה שאכן יש בסיס, אלי. בהחלט במחצית הראשונה הכל הלך לקבוצה האיטלקית, גם במשחק ההתקפה, גם במשחק ההגנה, ולכן פאף בולוניה בתום המחצית הראשונה מובילה בהפרש של 15 נקודות, 40-25. לקט תשדירים, הגרלת הלוטו, ואתם שוב איתנו, להתראות. 40 פאף בולוניה, 25 מכבי תל אביב. לא צריך להתייאש, שום דבר עדיין לא חתום, שום דבר עדיין לא גמור. בואו ונשמע את ההסבר של דייוויד בלאט מן הצוות המקצועי של מכבי תל אביב על מה שראינו במחצית הראשונה. אמיר, בבקשה. כן, תודה. דייוויד, אתה יכול להסביר מה קרה למכבי תל אביב במחצית הראשונה? אני יש לך חצי שעה, אני יכול. לא היינו טובים בכמעט כל פרמטר של המשחק. בפאף כן היו. הם קלו את הקליעות החופשיות שהיו להם מוקדם במשחק, אנחנו לא, היו כמה זריקות מתחת לסל שלא הצלחנו לקלוע, וזה די הוציא אותנו מהמשחק בצד הזה. אני חייב להצטרף לקבוצה, ברור שאנחנו צריכים לשחק הרבה הרבה יותר טוב בשביל לחזור למשחק, ואני מקווה שנעשה את זה. אוקיי, דייוויד, תודה. אלי, שמעת את ההסברים של דייוויד בלאט, ונדמה לי שהנתונים הסטטיסטיים מדברים בעד עצמם. אנחנו רואים 4 שחקנים של פאף בולוניה במחצית הראשונה עם 100% מן השדה. יאריץ', ברנקוביץ', קרנישובס וקרלטון מיירס. כן, ופה אנחנו רואים את הגדולה של פאף במחצית הראשונה. תראה, שני שחקנים על פוצ'קה, תראה את ברנקוביץ', התנועה שלו ללא כדור. אף שחקן במכבי תל אביב לא מצליח לזהות את זה. מאיר, זה היה הנוסחה שלהם נגד במשחקים עם בנטון. אני הבסיס שלי לאופטימיות, תראה, הם לא יכולים לשחזר את אחוזי הקליעה המדהימים שהיה להם במחצית הראשונה. א', ב', יש להם בעיית עבירות. ג', מכבי תל אביב צריכה לשחק יותר על נייט אפמן. ברנקוביץ' אמנם לא פתח, לפוצ'קה יש עבירה אחת. פוצ'קה, אני לא מאמין שיכול להתמודד מבחינת יכולת פיזית מול אפמן. מכבי תל אביב צריכה להכניס כמה שיותר את אפמן לעניינים. ועכשיו דורון שפר בחמישייה הפותחת של מכבי תל אביב עם תחילת המחצית השנייה. שפר עם הפמן, שלף, אנפנד, ומדגד, פוצ'קה, גלנדה, מיירס, יאריץ' ובסילה. 40 בולוניה, 25 תל אביב. שפר, הפמן, גלנדה איתו. כדור הולך פנימה להנפנד, והפעם זה נכנס. 40-27 על האיטלקים. NFL עם 4 נקודות. זהו פוצ'קה. יאריץ' לבסילה. קרנישובס וברנקוביץ', שניהם עם 3 עבירות. לא פותחים במחצית הזו. 7-7. תראו את המהירות הזו של פוצ'קה. איך הוא חמק שם מהאפמן. ומעלה את בולוניה ליתרון 15, 42-27. כדור יהיה של מכבי תל אביב, כאשר נותרו עוד 16 שניות בהתקפה הזו. שפר. עכשיו אפמן עם גלנדה. שפר לשלוש, וזה נכנס. פעם שנייה שפר פוגע מהשלוש. רק 12 לבולוניה, 42-30, 8 נקודות לשפר.
פעולה טובה מאוד של אפמן שגרר איתו קצת גם את מיירס ואז הוציא את הכדור לשפר עוד פעם, פעולות יחד עם אפמן ואז מכבי תל אביב רק תרוויח מזה זהו קרלטון מיירס, עכשיו לגלנדה שלפיתו הכדור שם הולך פנימה ליאריש מאבד אותו עזרה של שפר מקדונלד מסמן, רוצה את הכדור משפר, שפר הולך לבד וכנראה שגם החישוק הזה מפושר, גם בצד הזה כמעט שתי דקות בתוך המחצית השנייה מיירס, לשלוש, זה בחוץ אפמן מוריד את הכדור ויש שם שריקה לעבירה של גלנדה עבירה שנייה שתי הדקות הראשונות של המחצית השנייה מבשרות על שינוי כן, ורקלקטי הפחד שלו מעבירות זה מה שהוא דיבר במחצית גרם לו לוליקוביץ' וזרנישובס אני חושב שהוא יצטרך בקרוב להחזיר אחד מהם כי בלעדי שניהם אין לקבוצה שלו מספיק איזון 30 מכבי תל אביב, 42 פס בולוניה, מקדונלד, בורח מבסילה, ניסה למצוא שם את אפמן, הכדור של מכבי, 10 שניות כבר נגזלו מההתקפה הזו. זה מה שנקרא איבוד כדור מיותר, וקוצ'קה מעניש. את מכבי תל אביב במתפרצת הזו וגם יש שם עבירה של דורון שפר עבירה שלישית שתשלח את קוצ'קה לזריקה מן הקו סוג הדברים שאתה לא עושה נגד פאף כל התרגילים האלה מיירס מספיק אתלטי בשביל לירט את הכדור הזה שנועד לשפר והיציאה הטיסה שלהם מהמקום היא פשוט מדהימה הערב קוצ'קה מדייק גם עם הכדור הזה יתרון 15 לאיטלקים 45-30 12-0 במתפרצות, הנה כל היתרון של האיטלקים מקדונלד ל-NFL קהל רוצה לראות זריקה NFL מקדונלד ל-3 פוגע השלשה השלישית הערב של מכבי הראשונה של מקדונלד שוב רק 12 לבולוניה 45-33 אחרי הצליפה הזו של אריאל מקדונלד עד עכשיו עם 8 נקודות עוד מעט דרך שער פיקנס מיירס גלנדה כדור פנימה לפוצ'קה הזמן אוזל האיטלקים בהתקפה הזו ורמס הסלובני שורק לעבירה נגד פוצ'קה עבירה שנייה כן, פוצ'קה מנסה כאן מנער את אפמן שריקה מצוינת של רמס מי שמרבה לשרוק את זה בארץ זה טוד וורניק ב-45 בולוניה, 33 מכבי תל אביב, מלחמה מלחמה, שער כאן הקהל באחד, איזה מהלך נהדר, אפמן עם האסיסט, האסיסט החמישי של מכבי הערב, והנפלד עם הנקודות. תנועה ללא כדור היה לחם חוקה של פאב במחצית הראשונה, מכבי תל אביב, הנפלד נע על חסימה, בלי כדור, זה השיפור במכבי תל אביב מבחינת משחק ההתקפה במחצית השנייה. 10 נקודות יתרון לבולוניה, 45-35. זהו מיירס עם שפר הדור הולך ליאריץ שער פיתו 30 שניות עבר הזמן וההגנה של מכבי תל אביב התחילה לתפקד אנחנו כמעט 4 דקות בתוך המחצית השנייה ומכבי תל אביב תזזה 5 נקודות מההפרש לזכותה של פאף בולוניה ושימו כאן את הקהל שמאמין שעדיין אפשר לנצח הערב את בולוניה וקרלו רקלקטי, המאמן של פאף, לוקח פסק זמן ראשון במחצית השנייה מכבי על 35, בולוניה עם 45 רלף, זה נראה הרבה יותר טוב זה נראה הרבה יותר טוב גם בהתקפה וגם האיטלקים לא קונים כל כך מדויקים בחצי ראשון שום דבר עוד לא גמור, אפשר לנצח את המשחק הזה צריך לסבלנות, יש המון זמן, המון זמן, צריך לשמור קצת יותר אגרסיבית להכניס את הכדור עם האופן בתנועה, הוא השחקן שיכול לעשות את הנקודות רמר, כל עוד פרנקוביץ' בחוץ, מכבי תל אביב צריכה להמשיך לשחק פנימה כי ברגע שאפמן מושך את פוצ'קה, הרחבה היא פתוחה ואז אנפלד עושה משם סלים קליף כאן אנחנו רואים את פוצ'קה לא מספיק יוצא למקדונלד, מכבי תל אביב צריכה לנצל גם את המתנות שנותנים לה לקליעה מבחוץ
מאיר, וקלקלתי משהו מדבר עכשיו, זה אך ורק ההתקפה. הוא רוצה לעשות את התרגיל, הוא רוצה לעשות את התרגיל מסודר. הכי חשוב לנו לעשות סל קל, אומר השחקנים שלו. תודה לכרמל לוצאטי, המצוטט שלנו ליד הספסל של בולוניה. 45 בולוניה, 35 מכבי, 4 דקות בתוך המחצית השנייה. מקדונלד, שפר, הנפק, שרפ והפמן מול גלנדה, מיירס, יאריץ', פוצ'קה ובסילה. מקדונלד עם הלוח, זה נכנס. פעולה נהדרת של אריאל מקדונלד, יש לו 10 נקודות, והפער צומק ל-8 בלבד. 45-37. מכבי תל אביב שונה לחלוטין מאז פתיחת המחצית השנייה. הכדור אצל פוצ'קה. נתקע שם באפמן, וזו העבירה של אפמן. עבירה ראשונה, אנחנו יכולים להיות רגועים. כן, היום אפמן לא עושה עבירות בהתקפה, אז הנה עכשיו הוא שמר את העבירות, הוא יכול לבצע אותם על פוצ'קה, שמנסה לקחת אותו לטיולי. אבל הנקודות האלה של יאריץ', שוב 10 לאיטלקים, 47-37, יאריץ', הקלה המוביל של בולוניה עם 11. מאיר, ושארפ לא צריך לשמור עליו, שארפ צריך לשמור על בסילה. והכדור הזה מטייל לו פנימה, דורון שפר. פוצ'קה, לבסילה, 47-39. שימו לב למלחמה. שנותנים שחקני מכבי תל אביב בהגנה, ועוד מעט פרנקוביץ' ישוב. 5 דקות בתוך המחצית השנייה, גם קרנישו בסיכנס. וקלקטי כבר חושש, מה יש? זה הולך החוצה, נופל לידיים של שרק, ויש שם שריקה לעבירה. העבירה היא של יאריץ', עבירה שנייה. ועכשיו החילוף הכפול של בולוניה, פרנקוביץ' וקרנישו בסיכנסים. גלנדה ופוצ'קה יוצאים. וקלקטי מאיר מרגיש שהרחבה שלו פרוצה, מכבי תל אביב עושה סל מתי שהיא רוצה, הוא מחזיר עכשיו את ברנקוביץ'. המטרה של מכבי תל אביב עכשיו, עבירה רביעית של ברנקוביץ'. מכבי תל אביב מפגרת ב-8 נקודות בלבד, 47-39, הייתה במינוס 15 בהפסקה, ואפמן לא מוצא שם את הנפל, והשריקה לעבירה של שרפ על בסילה. שרפ עבירה שנייה. האיטלקים קלטו את התרגיל הזה ובסילה שלח שם היד וחטף את הכדור. אפמן גם חייב לנסות לשכנע שהוא מסוגל לקלוע מבחוץ על ברנקוביץ', לנסות ולהם לסל ולפעמים אפילו גם לקחת את השלשה על הפרצוף שלו. בסילה מוצא שם את ברנקוביץ', וזהו מיירס עם שפר. יאריץ' מבקש מברנקוביץ' לבוא אליו, מקדונלד במרדף אחריו, ויאריץ' מנסה לסיים את זה לבד, ואפמן מוריד את הכדור למקדונלד. 47-39 בולוניה. אפמן לשארפ. הכדור הולך להנפל, אימא לאפמן עם ברנקוביץ', רואה כדי להשתחרר מהגג הזה, ויוצא לו כדור לא טוב. קרנישו בס, בחוץ, שפר מקדים את מיירס. מקדונלד עכשיו עושה את ההסתננות, נתקל שם בברנקוביץ', וזו העבירה הרביעית. ביקשת את העבירה הרביעית של ברנקוביץ', הנה מקדונלד מדביק לו את העבירה הרביעית. קשה לפרוץ את ההגנה של בולוניה כאשר הנפיל הזה, ברנקוביץ', ניצב שם. תראו מה שקורה מגדונלד. עכשיו, מקדונלד מנסה להסתנן מתחתיו והוא מאלץ אותו לבצע את העבירה הזו. 13 דקות, 41 שניות לסיום. כדור ראשון של מקדונלד נוחת פנימה. מקדונלד היה לו משחק מאוד מאוד מאופק במחצית הראשונה, לא השפיע כמעט על המשחק. במחצית השנייה אתה מרגיש שהוא האיש של מכבי תל אביב. והפער צומק לשש, הכל פתוח לגמרי. 47 בולוניה, 41 מכבי תל אביב. בסילה עם הכדור, שרפ איתו. הכדור הולך ליאריץ' מול הנפל. אפמן שם עם ברנקוביץ'. ברנקוביץ' מנסה למצוא את מיירס בפינה ומצא את דורון שפר. שולח את שרפ, שרפ נתקל בבסילה. אפמן שם וזה נכנס! רק 4 לאיטלקים, 47-42.
3. מה קרה שם בחדר ההלבשה בהפסקה? פשוט הצגה של מכבי תל אביב, הצגה מוכרת במשחקים קודמים, מאז פתיחת המחצית השנייה. טירוף כאן בהיכל הספורט ביד אליהו. ז'נקוביץ' עם הכדור, אפמן איתו. והשריקה אל העבירה של אפמן השנייה. בינתיים רקנקטי עושה עוד חילוף, כאשר בסילה יוצא ופוצ'קה נכנס. כן, טוב, תראה, דיברנו על זה שאחוזי הקליעה של האיטלקים לא יכולים להימשך בצורה שהם הפגינו במחצית הראשונה, וגם בעיית העבירות החלה להשפיע. מכבי תל אביב עברה לשחק בהרכב של 3 נמוכים, הוא לוחץ הרבה יותר חזק את מובילי הכדור של האיטלקים, וגם מונע מהם זריקות קלות. פוצ'קה עכשיו עם הכדור, רק 4 לאיטלקים, 47-3. שרפה ליאריץ', שפר במקדף אחרי מאייר שרוצה את הכדור ומקבל אותו ולוקח את הזריקה, והכדור הזה נכנס. קרלטון מאיירס, איזה שחקן נהדר. אבל עד עכשיו שפר עשה עליו פשוט עבודה פנטסטית. 49 בולוניה, 43 תל אביב. דממה יחסית יורדת על יד אליהו לאפשר לצהובים להתרכז במשחק ההתקפה. NFL בורח מפוצ'קה, מקדונלד ל3, פוגע! איזו שלושה אדירה של אריאל מקדונלד, רק 3 לאיטלקים, 49-46. מקדונלד עד עכשיו עם 2 שלשות ו2 זריקות מן הטווח הזה, הקלה המוביל של מכבי עם 15. הכדור אצל פוצ'קה. יאריץ', עכשיו מאיירס, מעל שרט לוקח את הזריקה, ומי לוקח את הכדור? חוזר קרישובאס מתחת לאף שם של אינפלד ושפר. 5 לבולוניה, 51-46. אם חשבתם במחצית שזה עבוד, חברים, משחק פתוח לחלוטין. מכבי תל אביב לא נכנעת בקלות. הכדור אצל שפר מול קרישובאס, עכשיו לאנפל, בורח מפוצ'קה, ויש שם שריקה לעבירה. העבירה היא של פוצ'קה, עבירה שלישית. חמישית קבוצתית של האיטלקים. פוצ'קה טוען לעבירת תוקף של הנפל, אבל השריקה של השופטים לעבירה של פוצ'קה, הכדור מן הצד של מכבי תל אביב. 11 דקות לסיום. בולוניה ביתרון 5. מקדונלד מוצא את שפר. שפר בורח מפוצ'קה, חיפש את אפמן. היה שם רגל. יאריץ' לפוצ'קה. עוד מעט ייכנס בריסקר. עכשיו קרנישובאס. הזמן עוזל לאיטלקים בהתקפה הזו. עבודה טובה של שרפ על יאריץ'. NFL לשרפ, ושרפ כל הדרך, מתחת לאף של ברנקוביץ', מי אוסף את הכדור הזה? NFL שם. 51 בולוניה, 46 מכבי תל אביב, מקדונלד ל3, ובחוץ, וברנקוביץ' מוריד את הכדור. 10 הדקות האחרונות של המשחק הראשון ברבע הגמר של הליגה האירופית, יתרון 5 לאיטלקים, 51-46, פוצ'קה. יאריץ', מקדונלד במרדף אחרי מאיירס, לא מצליח לעצור אותו, גם אין אפקט לא, אבל הכדור יוצא החוצה ונוחת אצל אפמן. שפר עכשיו עם מקדונלד ושאב, ושפר מנסה למצוא את הפרצה, קצר מדי, אבל אפמן שם, כדור בחוץ, שפר נכנס! איזה סל קשה, אבל בסוף זה נכנס! 51-48, 12 נקודות לדורון שפר. הייתה פה עבירה של ברנקוביץ', אבל לרמס כנראה אין את זה, אין, הוא לא רוצה לשחוק לו עדיין את החמישית. מה אתה מעדיף כאן, עבירה או סל? אני רוצה חמישית מאיר של ברנקוביץ'. רק 3 לפאף בולוניה, 51-48. ברנקוביץ' עכשיו. יאריץ'. מצא את הפרצה, אבל לא את הטבעת, NFL דורית. מקדונלד עכשיו יוצא במהירות, שוב מול ברנקוביץ', צריך להוציא את זה החוצה, שפר מציל את הכדור.
ברנקוביץ' ניצב שם, מתחת לסל, ואי אפשר לעבור אותו פשוט. התפרצת של האיטלקים, ויאריץ' שם את זה בפנים. שוב חמש לבולוניה, 53-48. 8:30 לסיום. שר, מול קרנישו בס, יאו מקדונלד. איזה סם! לא יאמן! אריאל מקדונלד, 53-50, 17 נקודות. וכנראה שצריך הערב ביצועים מן הסוג הזה כדי לנצח את הקבוצה האיטלקית המצוינת. צעדי, הכדור עובר למכבי תל אביב, ועכשיו מתבצע החילוף במכבי. זה אפילו ב-NBA, אני לא זוכר מתי ראיתי את זה לאחרונה, מאיר. פשוט מדהים. ובינתיים מקדונלד מקבל את המנוחה שלו, את המנוחה שהוא כל כך זקוק לה, ובריסקר על המגרש, 7:50 לסיום, רק 3 לבולוניה, שפר מעל מאייר. זה נכנס! יופי דורון! רק נקודה לבולוניה, 53-52, 14 נקודות לדורון שפר! ואפילו שמעון מזרחי מסתובב כאן אל הקהל ומנצח על מקהלת האוהדים. תמונה כזאת עוד לא ראיתי כאן ביד אליהו, את מזרחי מנצח על מקהלת האוהדים. פוצ'קה עכשיו עם אנפלד והשריקאי לעבירה של נדב, עבירה שלישית. סך הכל חמישית קבוצתית של מכבי, יש עוד שתי עבירות לתת לפני שהאיטלקים ילכו לקו, וצריך להזכיר, האיטלקים הקבוצה הטובה ביותר בליגה האירופית מהקו. הגנה אגרסיבית פשוט פנטסטית של מכבי תל אביב. אני יודע, השופטים החליטו אולי לקחת קצת אוויר, אז שרקו עבירה לנדב, על דברים כאלה הם לא שרקו בדקות האחרונות. 15 נקודות יתרון לבולוניה בהפסקה, אבל עכשיו האיטלקים מובילים רק בנקודה. מאייר שים הכדור לפרנקוביץ', לוקח את הזריקה מעל אנפל, מה זה זריקה? הוא פשוט שם את הכדור בפנים. 55-52 בולוניה. שפר, שאב, בריסקר, הפמן והנפל על המגרש מול פוצ'קה, קרנישובס, פרנקוביץ', בסילה ומאייר. שפר לשלוש, שכנס! דורון שלפר בשלושה אדירה, השלישית שלו הערב. 17 נקודות לשפר, אנחנו בשוויון 55. 6:30 לסיום, פתוח לחלוטין, ועוד מעט מקדונלד חוזר למגרש. פוצ'קה עכשיו מוצא את מאייר, שאב איתו, הכדור הולך לברנקוביץ' עם אפמן, ברנקוביץ' בורח ממנו בקלות. אתה מבין למה אני רוצה שיהיה לו עבירה חמישית? הניסיון שלו, לא קונים את זה במתכולת. אז להדביק לו, ואני רוצה כבר לראות את מקדונלד שוב על המגרש. בולוניה ביתרון של שתי נקודות. 57-55. אפמן משאיר את זה לשפר. שפר לאפמן. מעטל שם בברנקוביץ', וזה נכנס פנימה. לא שובים לו את החמישית, זה לא יאמן. שוויון 57. במכבי תל אביב רוצים לראות את החמישית של ברנקוביץ', 5:45 לסיום. הנה, זו הייתה עבירה ברורה של ברנקוביץ', אבל בסופו של דבר, לשמחתנו, זה נגמר בסל. אנחנו בשוויון 57, מאיירס. יש שם מכות מתחת לסל של מכבי תל אביב, והשריקה היא לעבירה של הפמן, רמס תפס אותו והוא ראה את זה. שריקה נכונה של השופט הסלובני. תמר, אני לא יודע מה תהיה התוצאה בסיום, אבל גם עכשיו צריך להוריד את הכובע בפני מכבי תל אביב. רק בימים הגדולים של רלף, מכבי תל אביב הייתה חוזרת מ-19 הפרש מול קבוצה של סופרסטארים. שפר מקבל מנוחה, מקדונלד על המגרש, כאשר הקהל כאן ראה את החילוף בשעה שמקדונלד נכנס ושפר יצא. נשמעו רטינות מאוד רועמות מצד הקהל, ולכן הקרוז רפי גינת הסביר לקהל, שפר ירד לנוע. אנחנו בשוויון 57. 5:15 לסיום. מאיירס עם מקדונלד. זהו קרנישובס, פנימה לפוצ'קה, ויש שם שריקה לעבירה של פוצ'קה, אין סל.
רביעית של פוצ'קה, 5 דקות 10 שניות לסיום המשחק, שוויון 57, שפר חוזר במקומו של בריסקר. מאיר, אתה זוכר מה סיפרתי לך לפני המחצית על הדוקרב המילולי בין יאריץ' לבין פוצ'קה? פוצ'קה ממשיך במחצית השנייה את מה שקרה שם, הוא פשוט לא במשחק במחצית השנייה, וכל הזמן הצוות המקצועי שלהם גוער בו. ופוצ'קה עם 4 עבירות על הספסל, פילוטי במקומו. ואם היית שומע מאיר את הכללות של פוצ'קה יורה לכיוון השופט, אני חושב שכדאי לא לחזור, זה אפילו לא באיטלקית. 5 הדקות האחרונות, שוויון 57, שפר לנפל. מחפש את האיש הפנוי, מוצא את אסבן מול פרנקוביץ', לא ניפל ממנו, לוקח את הזריקה, זה בחוץ, וקרנישו מוריד לבסילה. 4 דקות 50 שניות לסיום, קרנישו בס. שוב הכדור אצל קרנישו בס, עכשיו אצל בסילה. פילוטי מוצא את קרנישו בס. 6 שניות נותרו לאיטלקים בהתקפה הזו, קרנישו בסים שף, אפמן בא לעזור, בסילה לשלוש, פוגע! הוא מכה מן הטווח הזה הערב, ג'אן לוקה בסילה, יתרון 3 לבולוניה, 60-57, השלשה השלישית של בסילה. אפמן עם פלנקוביץ', וזה יוצא החוצה, איך זה לא נכנס? 4 דקות האחרונות. הצוות המקצועי של מכבי תל אביב מבקש פסק זמן. יתרון 3 לבולוניה, 60-57, קרנישו בס. עכשיו מיירס. השריקה היא נגד אנפלד. זו עבירה רביעית של נדב. אנפל ממש אוכל שם את קרנישו בס, וזו עבירה שביעית קבוצתית של מכבי. פסק זמן שלוקח פנחס גרשון, 3 דקות 43 שניות לתום המשחק הזה. בולוניה 60, מכבי תל אביב 57. העין המנוסה של רלף קליין, מה רואה? ניצחון של מכבי תל אביב בסוף המשחק? אנחנו נעצר את המשחק הזה, וזה משחק קשה בכל מקרה. אני חושב שהאיטלקים היא קבוצה מצוינת. אבל במחצית שנייה אחוז הקביעה שלהם ירד, מכבי משחקים הרבה יותר אגרסיבית, ויש שינוי אחד, ואלי הזכיר את זה, מקדונלד. מקדונלד בחצי הראשון, הוא לא היה כל כך במשחק, בחצי השני לוקח מנהיגות, הוא לוקח את המשחק על עצמו, שטר יוצא מן הכלל, ופשוט רוב פנים מזל, למה הוא מגיע חופשי ומפספס, חייבים להוציא את פרנקוביץ' במשחק. אלף, לדעתך, אבל מכבי אולי לא הולכת יותר מדי על אפמן, אפמן אולי צריך לרכז סביבו 2-3 שחקנים ואז להוציא את הכדור החוצה? בהחלט לא צריך בכוח ללכת, אבל צריך לחפש תנועה שיקבל חסימה וילך לצד שני. זה מה שהוא עשה בחצי הראשון. ואין לו גם מזל, הרי פעמיים עכשיו הכדור יצא מהסל, זה יכול להיכנס גם. עכשיו אלו הרגעים הקריטיים, אם הם יקלו סל, יהיה קצת קשה. 3:43 לסיום, 60 בולוניה, 57 תל אביב. זהו קרלטון מיירס, פילוטי למיירס, שר פיטו. עזרת הזריקה מעל שר, ושם את זה בפנים. שוב 5 לאיטלקים, 62-57. אפמן, שרפ, שפר, הנפלד ומקדונלד. שפר. הנפלד. עכשיו מקדונלד. לאפמן. בורח מפלנקוביץ'. קשה קשה שם. ושוב אפמן. ואפמן. זו החמישית של פלנקוביץ'. פרנקוביץ' סיים את המשחק כאשר נותרו בדיוק 3 דקות לסיום. גלנדה במקומו, פאפ בולוניה ביתרון 5, 62-57. אפמן אל הקו אחרי העבירה החמישית של פרנקוביץ'. 3 עבירות היו כאן עד שרמס החליט בכוח לשרוק את החמישית. הציוות בהגנה של מכבי תל אביב, מאיר, הוא לא נכון. מי שצריך לשמור על מיירס זה מקדונלד. מיירס זה סופרסטאר שלוקח את הזריקות האחרונות עליו. בינתיים יש חילוף במכבי תל אביב, בריסקר במקומו של שרפ, ויתכן שבריסקר יופקד עכשיו על מיירס, אלי. הכדור השני של הפמן נכנס. 4 הפרש לאיטלקים, 62-58.
והנה בריסקר עם קרלטון מיירס. מקדונלד עכשיו על בסילה, שפר עם פילוטי, כדור הולך לגלנדה, שוב למיירס, נגיעה האחרונה של מכבי, עוד 14 שניות נותרו בהתקפה הזו של בולוניה. ארבע נקודות יתרון לאיטלקים, קרנישו בס, מצליח לשמור על הכדור הזה, מוצא את בסילה, מעל אפמן זה בחוץ, אצל בריסקר, ועכשיו שפר, שתי דקות וחצי לסיום, שפר לאפמן, אוי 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 אוי, פזיז פזיז. החלטה מאוד פזיזה של דורון שפר במסירה הזו לנית אפמן. שתי דקות, 20 שניות לסיום. 62 בולוניה, 58 תל אביב. מיירס. בסיס. זה בחוץ. שפר מוריד את הכדור הזה. שולח את בריסקר, ובריסקר למקדונלד. מול בסילה, בינתיים האיטלקים מתארגנים בהגנה, אבל בטור מוצא את NFL ואיך NFL לא שם את זה בפנים. החטאה שיכולה לעלות במשחק הזה למכבי תל אביב. ארבע לבולוניה, 62-58, יותר מדי החטאות הערב הזה ל-NFL מתאר הבסל האיטלקי. דקה ו-40 לסיום, ארבע הפרש לבולוניה. מיירס. חטיפה של מקדונלד, כל הדרך, עם קרנישו בס, נכנס! למה אין שריקה לעבירה? אני לא מבין, גם הייתה שם עבירה. 62-60, דקה 25 לסיום, הכל פתוח, מקדונלד בערב גדול, עם 19 נקודות, הייתה עבירה של קרנישו בס, לא הייתה שריקה, רק שתיים לבולוניה, 62-60, זהו גלנדה עם הכדור. קרלטון מיירס, וכאשר הכדור אצלו, אני חושש, סיבה לדאגה. בורח מאפמן, מפנה את גלנדה, וזהו בסילה, וקרנישו בס האיש הפנוי, וזה בחוץ, תמו 30 השניות, הכדור יהיה של מכבי תל אביב. השעון נעצר על 57 שניות, 8 עשיריות, פיקוח שם ליד המזכירות, שמעון מזרחי שם, וקלקטי המאמן של בולוניה שם, גם פנחס גרשון נמצא שם. אמיר, על מה הפיקוח? אנשי מכבי תל אביב טוענים שזה 30 שניות, הספסל קלקטי טוען, לא היה, החזיקה הייתה קודם לכן, השופטים הורים כדור ביניים. בואו ונבדוק, אנחנו רואים את השעון, קרנישו בס, תמו 30 השניות, חברים, תמו 30 השניות. אמיר, אתה יכול לספר לאנשי המזכירות שבטלוויזיה יש הוכחה שתמו 30 השניות, הזריקה האחרונה בתום 30 השניות. הזריקה האחרונה נזרקה אחרי שחלף זמן ההתקפה המותר של הקבוצה האיטלקית. הכדור צריך להיות של מכבי תל אביב, החלטה שגויה של השופטים כאשר הם מחליטים על כדור ביניים. ועכשיו שמעון מזרחי בא בטענות. אמיר, אולי אתה יכול לספר שם למשקיף שהשידור שלנו מוכיח בוודאות שהכדור יוצא מידו של קרנישו באחרי שתם שעון 30 השניות. בינתיים פנחס גרשון לוקח פסק זמן, 57 שניות, 8 עשיריות לסיום, 62 בולוניה, 60 מכבי תל אביב, צריך להיות כדור של מכבי, אבל יהיה כאן כדור בעיניים. אני אגיד לך למה השופטים לא שועים לפנייתנו. לפני שבועיים קרה אותו מקרה בטורקיה. הפרשן הלך שם על השופטים, לקח אותם לשידור טלוויזיה, והם נתנו את הכדור לאולקר. כנראה שמאז השופטים קיבלו הרבה על הראש כדי לא להסתמך על שידורי טלוויזיה תוך כדי משחק. מאיר, השופט שיושב על המזכירות מימיני אמר למשקיף, הטלוויזיה הוכיחה ודאות 30 שניות, הם לא קיבלו את זה, הורו על כדור ביניים. טעות קשה של השופטים שיכולה להכריע את גורלו של המשחק הזה. אבל חבל שהמזכירות כאן לא נעזרת בצילום שלנו שמוכיח בוודאות שהזריקה של קרנישו בס נעשתה בתום שעון 30 השניות. יש לזה תקדים, יש לזה תקדים העונה, זה קרה באיסטנבול, וחבל מאוד שהשופטים מקבלים החלטה שגויה על כדור ביניים עכשיו, כאשר נותרו 57 שניות, 8 עשיריות לסיום, וההחלטה הזו עשויה או עלולה, תלוי בתוצאה הסופית, להכריע את גורלו של המשחק הזה. המשחק מתחדש בכדור הביניים, שמעון מזרחי עדיין מתווכח עם המזכירות.
62 בולוניה, 60 מכבי תל אביב, 57 שניות, 8 עשיריות לסיום. כדור הביניים, אחמן עם פוצ'קה, 7 מול 7. מי לוקח את הכדור הזה? מי לוקח את הכדור הזה? מיירס לקח אותו. והכדור אצל בסילה. אסור לקבל עכשיו סל. בולוניה ביתרון של 2 נקודות. הקהל עובד. בסילה מול שפר. 42 שניות לסיום, 40 שניות, הכדור הולך לפוצ'קה, נתקל שם בבריסקר והשריקה נגד בריסקר. ושוב טענות של הספסל של מכבי תל אביב לעבירת תוקף של פוצ'קה, אבל פוצ'קה מקבל שתי זריקות מן הקו והשעון נעצר על 38 שניות, 4 עשיריות לסיום. גבולי מאיר, אבל אני חושב שהפעם הוא היה צריך ללכת להגנה, כי בריסקר נעמד לפני שהגיע לאותו מקום בו הראה ההתנגשות בינינו. כדור הראשון בחוץ, וזה חשוב. פוצ'קה עם הכדור השני, זה נכנס. 3 לבולוניה, 63-60, 38 השניות האחרונות. הכדור אצל מקדונלד, זה לא סגור, זה לא חתום כאן. עכשיו שפר, מול פילוטי. שפר, עכשיו נתקל שם בקרנישו ואס, מוצא את NFL, הכדור יהיה של מכבי. גרשון מבקש פסק זמן, 24 שניות, 3 עשיריות לתום המשחק הזה. הכדור יהיה של מכבי תל אביב אחרי פסק הזמן, כאשר בולוניה ביתרון 3, 63-60 מול מכבי תל אביב. רל. פסק זמן זה טעות, מסיבה פשוטה, אני נותן לאיטלקים עכשיו להתארגן. ברגע שהכדור ייכנס, האיטלקים יעשו פאול כדי שיהיה אחד אחד זריקה ושיקבלו את הכדור. אבל אני מבין שמכבי יעבדו על תרגיל השלוש, אבל האיטלקים אם יש להם שכל, ברגע שהכדור נכנס, שתי מסירות, יעשו פאול, שתי זריקות והכדור עובר אליהם, והזמן ישחק ב-24 שניות. אני חושב שהטיימאוט הזה יכול לעלות במשחק. רמייר, היוזמה עוברת עכשיו לאיטלקים, השאלה מה הם יעשו, אם הם יעשו עבירה מהירה או שיתנו למכבי תל אביב לקחת ניסיון שלשה עם השנייה האחרונה. לטעמי, ברגע שהאיטלקים נותנים למכבי תל אביב לעשות סל בחמש השניות הראשונות, זה נראה לי עוד פעם מאיר בהילוך נוסף כעבירה תוקף, אבל מכבי תל אביב צריכה ללכת לסל קל, קודם כל. במהירות. וכאן אנחנו רואים את הזריקה של קרנישו באס שהייתה אחרי ש... תם שעון 30 השניות בהתקפה של הקבוצה האיטלקית והמשחק מתחדש, 24 שניות, 3 עשיריות לסיום, כדור מן הצד של מכבי שמפגרת ב-3, 60-63. שרפ שם עם הכדור, מוצא את מקדונלד עם מייס. מקדונלד עכשיו, 20 שניות לסיום, 19 שניות, 18 שניות, מקדונלד עושה את הכניסה, שם את זה בפנים, 63-62, 15 שניות לסיום. הלחץ שם על מיירס, ומיירס מוצא שם את פילוטי, ופילוטי מוצא שם את פסילה, ולמה לא עשו עבירה, והוא שם את זה בפנים. 65-62, 7 שניות האחרונות, 7 שניות האחרונות, צריך לקחת זריקה ל-3, בריסקר, לוקח את הזריקה, הכדור בחוץ, אסמן מחזיר את זה, תם המשחק, פולוניה ניצחה את מכבי תל אביב, 65-62, חלום הפיינל פור לא נגוז לחלוטין, אבל בהחלט זה נראה עכשיו חלום רחוק רחוק אחרי ההפסד הזה של מכבי תל אביב כאן הערב לפאף בולוניה, 62-65, ההפסד הביתי השני בעונה האירופית המצוינת הזו. וכמה שההפסד הזה כואב, כאשר מכבי תל אביב השכילה אלי במהלך המחצית השנייה לחזור מפיגור של 15 נקודות, הצליחה אפילו להשוות, לא הצליחה לעלות ליתרון, אבל יצרה איזון, ובסופו של דבר הפסידה, ואולי הפסידה, בגלל אותה החלטה שגויה של השופטים, שהיו צריכים לתת את הכדור למכבי תל אביב, כאשר תם שעון ה-30 השניות בהתקפה של האיטלקים, אבל השופטים החליטו על כדור ביניים, והסיפור בסוף הדרך, ניצחון לאיטלקים, 65-62. מקדונלד בערב פנטסטי, 80% מן השדה עם 21 נקודות. שפר היה מצוין עם 17, הפמן הרבה פחות עם 15 נקודות. ואצליהם תראו את חלוקת הנקודות בקבוצה האיטלקית, יאריץ', בסילה, ברנקוביץ', פוצ'קה וקרנישובס. מחרתיים הגומלין בבולוניה, זה יכול להיגמר שם, אבל מי יודע, היו כבר ניסים.
כן, מאיר, אבל תראה, קודם כל, אני עוד פעם, מכבי תל אביב הוכיחה ערב שהיא קבוצה גדולה. לחזור מ-19 הפרש למצב כזה, למצב של שוויון, למצב שמכבי תל אביב הייתה יכולה לנצח את המשחק, וכאן אני חוזר לשתי טעויות של דורון שפר, אחד שהוא עזב את בזילה לשלשה, והשנייה מסירה השגויה לאפמן, אבל באמת, שתי החלטות שיפוט בדקה האחרונה היו למעשה ההבדל בין אפשרות ניצחון לבין ניצחון של בולוניה, שבאמת הוכיחה הערב שהיא באמת קבוצה של סופרסטארים אדירים. מכבי תל אביב קיבלה כבונוס יכולת גרועה של קרטון מיירס, אבל בסך הכל עוד פעם, מכבי תל אביב הוכיחה הערב שהיא קבוצה גדולה. הנה אנחנו רואים את המספרים שמספרים את סיפורו של ההפסד הכואב הזה של מכבי תל אביב הערב מול פאף בולוניה. בעצם משחק שמכבי תל אביב הפסידה כבר במחצית הראשונה, שהסתיימה ביתרון של 15 נקודות. התאוששות מופלאה של מכבי תל אביב במחצית השנייה. בסופו של דבר האיטלקים חוזרים הביתה עם חיוך גדול לקראת הגומלין מחרתיים. אמיר בר שלום, בבקשה. כן, שמעון מזרחי, אני שמעתי אותך בסיום המשחק הולך למשקיף ואומר לו, אתה גנבת לנו את המשחק. בהחלט כן, אני חושב שרואים טוב מאוד בטלוויזיה שהזריקה הייתה אחרי תום ה-30 שניות. זה היה כדור מאוד גורלי, וזו הייתה הפרה נוספת אחרי ששרקו פאול תוקף במקום משרוק. הנה, רואים את זה עכשיו. אנחנו רואים בוודאות, קרנישובש מוציא את הזריקה אחרי שעון 30 השניות. אני רוצה לשמוע גם את התגובה של פיני גרשון. פיני, למעשה, זו השריקה שהחייה את המשחק. כל השריקות של השופט הבולגרי החייו את המשחק, מהדקה הראשונה ועד האחרונה. שני השופטים האלה הם שופטים טובים למשחק חוץ. למשחק בית זה הכי גרוע שיכול להיות. זה מה שקיבלנו. השופט הבולגרי, בחצי הראשון, החתנו כדור, לא החתנו כדורים מתחת לסל. היו המון עבירות שלא נשרקו, ואני חושב שזה גם מה שנתן להם לפתוח את ההפרש. זה וכמובן השלשות, הם קלו באחוזים מצוינים בחצי הראשון מהשלוש. אבל אני חושב שהשיפוט גם בחצי הראשון וגם בסוף המשחק היה חלש מאוד ופגע בנו מאוד. פיני, מעבר לשיפוט, בולוניה הפתיע אתכם הערב, הפתיע את מכבי תל אביב, ואולי אתם התכוננתם ליתרון הגובה שדובר עליו שיש לבולוניה, אבל פתאום שחקני החוץ, יאריץ' אולי שלא התכוננו, לא התכוננו אליו כלל? אולי אתה לא התכוננת, אנחנו התכוננו לכל... עובדה שהפתיעו את מכבי תל אביב... מה הפתיעו? אמרנו שיש ארבעה גארדים ויאריץ' היה בפנים. אמרתי זה לפני המשחק, וזה לא... מה שאתה אומר זה לא מדויק. מעבר לשופטים, מה קרה למכבי תל אביב במחצית הראשונה? לא נכנסנו טוב למשחק, החתנו כדורים מתחת לסל, גם במאני טיים, נדב החתים מתחת לסל זריקה אחת, זריקות טובות של 100%, זה ארבע זריקות של החטאות של נדב, שהן זריקות שבדרך כלל הוא מכניס אותן. ובחצי הראשון, כמו שאתה אומר, הם קלו מהשלוש באחוזים מדהימים. ההבדל בין שתי הקבוצות היום, שעד היום אנחנו היינו עם 19 אסיסטים והם היו עם 8, היום הם היו עם 14 ואנחנו עם 7. יצאנו בחצי הראשון בתוכנית המשחק, אנחנו כנראה לא היינו רגילים עד היום לשחק תחת 10 או 15 הפרש למטה. למרות זאת, חזרנו בחצי השני יפה מאוד למשחק. יכלנו לעבור את זה, אבל קשה מאוד לחזור למשחק וגם לנצח אותו. וכנראה שנגזר גורלנו לנצח אחד בחוץ ואחד בבית. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, איך מנצחים אחד בחוץ אחרי הפסד כזה, כשאנחנו יודעים שהמומנטום יכול לגרור את מכבי תל אביב למשחק חוץ קשה מאוד מול בולוניה? תראה, זה נכון מה שאתה אומר, אבל המומנטום של החצי השני הוא מומנטום חיובי לגבינו. המומנטום של ההפסד הוא מומנטום של הפסד. זה ברור, אין ספק. אבל אם אנחנו נתחיל את המשחק במשחק הבא כמו שגמרנו את החצי השני, ואנחנו באים לשם כשאין לנו מה להפסיד, אז זה אולי זה ייראה אחרת. הלחץ היה בחצי הראשון עלינו וזה פגע בנו. אני חושב שזה והשיפוט בחצי הראשון היה בעוכרנו. חצי שני שיחקנו מצוין, במיוחד בהתקפה, קלענו באחוזים טובים. תשמע, בחצי הראשון הם קלו 71% מהשלוש ו-85% מהשתיים. זה אחוזים מדהימים בכל קטגוריה. יכול להיות שהמסקנה הראשונה שלך לקראת המשחק הבא מול בולוניה, שרפ על הספסל, שפר בחמישייה? לא, זה לא משנה. שפר עשה את העבודה שלו בדקות שהוא שיחק הכי טוב שיכול להיות. אני חושב שההפרש בהתחלה לא היה בגלל דרק שרפ. החתנו כדורים טובים מתחת לסל. לדעתי, לפחות על ארבע זריקות היו עבירות. אם כשרדו לברנקוביץ' 5, היו צריכים לשרוק לו 9 היום. אבל אין מה לעשות, אני ידעתי לפני המשחק שאלה שני שופטים למשחק חוץ ולא למשחק בית. על העניין הזה של העבירות, אנחנו מסכימים איתך גם אלי סלסקי במהלך השידור. ברנקוביץ' באמת נשאר יותר מדי זמן על המשחק יחסית לעבירות שהוא עשה. שמעון מזרחי, אני רוצה לחזור בשבילך לסוף המשחק. אתם הולכים לערער, ערעור כאן לא ישנה את תוצאת המשחק. אין פה עניין של ערעור, אבל מה קרה עם העבירת תוקף של השופט הבולגרי במקום משרוק עבירת תוקף? שמעון, סליחה שאני כותב אותך, אנחנו שוב רואים את ההתקפה הזו של פאף בולוניה עם הזריקה של קרנישובס אחרי שעון השלושים.
אתה רואה בכמה שניות אחרי השלושים? שלוש שניות אחרי השלושים שניות. אז מה היה צריך המשקיף היווני לבוא ולומר את מה שהוא אמר? הרי הוא בהחלטה שלו, הוא נתן לשופטים את העידוד לעשות כדור ביניים במקום להעביר אלינו את הכדור, זה היה מאוד כדור גורלי. אנחנו רואים עכשיו... אני רוצה להתעכב בנקודה אחרת. הנה, הנה, זה האופנסיב שעליו אני דיברתי, שפוצ'קה עושה אופנסיב ושורקים נגד עבירה, נגד שחקן שלנו, והוא קלע כאן קליאת עונשין. אני רוצה לבוא ולומר שהפסדנו, חבל מאוד שהפסדנו, אבל נוכחנו שלנו קבוצה עם אופי לחזור מ-20 הבדל, ובמחצית 15 נקודות הבדל, ולהגיע לשוויון 55 נקודות, אני חושב שזה לא בכדי. חבל מאוד שהפסדנו, לא היינו צריכים להפסיד את המשחק הזה, וחבל. כן, פיני. אני יכול להגיד, השידור שלכם אומר הכל. זה יותר מדי ברור בשביל שיהיה לי מה להגיד בעניין הזה. אין מקום בהערות, בתחתית הטופס, לרשום את כל מה שיש לי על השופטים, אבל זה לא עוזר. המשחק נגמר, וזה עכשיו תירוץ. אם היינו בינוניים בחצי הראשון, היינו במשחק והיינו מנצחים אותו. היינו בחצי הראשון חלשים, וזה לחץ שאנחנו צריכים להתרגל אליו. במשחק הבא אין לנו מה להפסיד, נבוא בלי לחץ, ונקווה לשחק כמו במחצית השנייה. לסיום, שמעון, אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת. כשאתה באת ואמרת למשקיף, בוא ותראה את זה בטלוויזיה, ואני שמעתי אותך ואומר את זה, בוא תראה את זה בטלוויזיה, זה 30 שניות. יכול להיות שאתה, יכול להיות את העניין הזה בפיבה, בנקודות מחלוקת כאלה, בסיום משחק, אולי באמת יש מקום לקחת את השופטים, להראות להם, אנשים, טעיתם. בהחלט כן, השאלה היא שכרגע החוקה לא מאפשרת לחזור על פי שידור טלוויזיה. ואם כן, זה צריך לעשות בדיוק באותו מומנט. אגב, יש תקדים לכך בטורקיה. כשנעצר המשחק, השופט ראה את ההילוך החוזר ושינה את ההחלטה. ראית שכאן לא רצו אפילו לגשת לראות. אז אתה מבין את הסיפור. אני מאוד מאוד מוחזב מהשיפוט, אני מאוד מוחזב מההחלטה של המשקיף, אבל קדימה, אנחנו צריכים להסתכל כערב הזה קדימה לעבר יום חמישי, ולא להתרכז במה שעבר, להתרכז לעתיד. שמעון מזרחי, פיני גרשון, באמת בהצלחה ביום חמישי. תודה רבה. תודה רבה לאמיר בר שלום, ועם מבט ליום חמישי אלי, אפשר לנצח בבולוניה? תראה, לפני... בוא נזכיר שמכבי תל אביב מעולם לא ניצחה בבולוניה קבוצה מקומית. כן, ולפני הסדרה, אתה יודע, סימנו בטוח שבולוניה מנצחת, עכשיו אתה כבר לא... אין, זה משחק העונה עבור מכבי תל אביב, מפסידים, חוזרים הביתה, בולוניה יש לה קהל מאוד פנאטי באולם שלה, היא קבוצה ביתית טיפוסית, הפסידה רק לבודצ'נוסט, אבל מכבי תל אביב, כפי שמאמן מכבי תל אביב אמר, יש לה מומנטום מהמחצית השנייה, מיירס לא בעניינים, פוצ'קה לא בעניינים, אם זה יימשך ביום חמישי, יש סיכוי לחזור מבולוניה עם ניצחון. והרבה יהיה תלוי בכושר של דורון שפר, עוד ערב מצוין של שפר מול קבוצה איטלקית, אבל מה לעשות, בסופו של הסיפור זה לא עזר, מכבי תל אביב הפסידה. כרמל, בבקשה. דורון, איך מסכמים משחק כזה? בעיקר בצורה מאכזבת. אני חושב שפסדנו את המשחק במחצית הראשונה, לקח לנו המון זמן, המון כוח והרבה אנרגיה לחזור למשחק, ולצערי זה היה קצת מאוחר וקצת מעט מדי. ומה עם בולוניה? נתת משחק אחד מצוין בבולוניה. המשחק היום בכל זאת, כמה שהוא נראה, היה שקול. יש סיכוי לעשות זה בבולוניה? בהחלט שיש סיכוי. אני חושב שהסדרה הזאת רחוקה מלהיות גמורה. ברור שאנחנו במצב הרבה פחות טוב, אבל זה ידרוש מאיתנו להוציא יותר, ולהוציא יותר במשך 40 דקות בעיקר בהגנה. מה אתם צריכים לשפר מהמשחק הזה? בעיקר את ההגנה. ההגנה זה מה שהביא אותנו עד הלום, וההגנה היא מה שתמשיך לסחוב אותנו בהמשך, ואם אנחנו רוצים לנצח בבולוניה, קודם כל אנחנו נצטרך לשפר את ההגנה, ואני מאמין שמעבר לזה הדברים יסתדרו. תגיד, היה משהו לא טוב בהכנה? זה נראה במחצית הראשונה שלא נכנסים למשחק. לא, בתור התחלה מגיע קרדיט גם לבולוניה על משחק התקפה יוצא דופן ועל אחוזים מאוד גבוהים שהם קלו בהם. ברור שיש לנו חלק בעובדה שהם שיחקו טוב, כי שיחקנו הגנה לא כל כך טובה, לא כל כך מרוכזת. אני חושב שההכנה הייתה יוצאת דופן ובאופן טוב, אבל לא תמיד השחקנים מבצעים את מה שהמאמנים אומרים. זה חלק, זה קורה, זה משחק של טעויות, אבל בהחלט אנחנו מוכזבים ובהחלט נצטרך לעשות הרבה פחות טעויות בבולוניה. אוקיי, דורון שפר, תודה רבה. מאיר? תודה רבה לך, קרמל.
אלי, בוא נבדוק באמת איזה שחקנים היום ממכבי תל אביב לא הביאו את התפוקה לערב הזה, למשחק הכל כך חשוב. דורון שפר בא בטענות להגנה, אבל נדמה לי שלא צריכות להיות טענות להגנה של מכבי. אם אתה סופג 65 נקודות בלבד ואתה יורד מנוצח, אז הטענות הן להתקפה. תשמע, זה היה מספר שלי לפני המשחק. אמרתי שאם מכבי תל אביב תמנע מפאף 65, האכזבה הגדולה ביותר שלי הערב היא נדב אינפלד. דיברנו לפני המשחק, אם נדב אינפלד יקלה 10 נקודות ומעלה, מכבי תנצח. נדב אינפלד קלה 6, חישוב מתמטי פשוט, עוד 4 נקודות שלו מכבי תל אביב מנצחת. ולא שלנדב אינפלד לא היו הזדמנויות, היו לו הזדמנויות מתחת לסל לבד. בהגנה הוא היה כהרגלו מצוין, בעיקר במחצית השנייה, אבל הנקודות שלו היו חסרות הערב למכבי תל אביב, ונקווה שיהיה תיקון של ליקויים ממש... כל מה שנותר לנו לקראת המשחק הבא, שבהחלט יהיה שיפור ושיפוץ לקראת המשחק ביום חמישי בבולוניה. אני רוצה עכשיו לשמוע את רלף, שבמהלך השידור, אני מזכיר לך רלף, אמרת מכבי תל אביב מנצחת הערב. מה יהיה ביום חמישי? טוב, קודם כל אני לא לקחתי בחשבון את הפספוסים תחת הסל ואת המסירה שבגרים קריטיים לא מוסרים מסירה כזאת, וזה נקרא החלטה לא נכונה של שחקן גדול. וברגעים קריטיים ההחלטות האלו קובעים ניצחון או הפסד. ולגבי המשחק, אני חושב שאפשר לנצח גם בבולוניה. בולוניה אמנם היא קבוצה גדולה, ואני חייב להגיד שגם המאמן בדיוק ידע מה מחכה לו ושחק את זה בצורה נכונה. אבל ראינו במחצית שנייה, מכבי לוחצים על הכדור, משחקים התקפה יותר טובה, מקדונלד נכנס למשחק, שפר נכנס למשחק. זאת אומרת, יש אפשרות גם לייצר בחוץ, ואם פיני אומר שהשופטים האלו צריכים לשפוט, אני יודע, בבית, אז זאת אומרת, אולי גם יהיו שופטים שיעזרו לנו, כן? אבל אני לא חושב שזה בעיה של השיפוט. אמנם היה טעות גורלית אולי, אבל היו פה גם טעויות של פספוסים ושל מסירות לא טובות, החלטות לא נכונות, ובמשחקים כאלו זה בעצם מנצח ומפסיד משחק. בואו רגע נבדוק את המצ'אפ במשחק הזה אחד לאחד. המצ'אפ פאפמן נגד ורנקוביץ'. ורנקוביץ' עשה הגנה נהדרת, אבל נתן הרבה יותר בהתקפה ממה שהוא נותן בדרך כלל. טוב, אנחנו עוד דיברנו על זה שכבר, גם במשחק האחרון שראינו שנינו ביחד, הוא קלה איזה 8 נקודות. ממש היתרון של הופמן עליו זה לגבי המהירות התנועה שלו. ברגע שהוא עומד ומסתובב לסל, פרנקוביץ' הוא שחקן יותר טוב. ובחצי הראשון ראינו שהוא קיבל חסימה בבר מצד לצד, והוא קיבל את זה חופשי. בחצי השני, האמת שהוא השתחרר כמה פעמים והוא פספס את הכדורים תחת הסל, וזה לא מוכרח לקרות ביום חמישי בבולוניה. עכשיו, אלי ציין שאת פוצ'קה, תראה, זו קבוצה שיודעת מה עושים על המגרש. הם יודעים מה לשחק נגד אזורית, יודעים מה לשחק נגד אישית, הם לא לוקחים זריקות לא טובות. בחצי ראשון נכנס, בחצי שני לא, אבל זה ייכנס בבולוניה. ובעיקר הם ידעו הרבה מאוד על מכבי תל אביב, ויכולת לדעת, הם ידעו אפילו את הסוויצ'ים, את החילופים שמכבי עושה והתכוננו אליהם, נכון? אורי, אתה צודק 100%, הם עשו סוויצ'ים בדיוק בזמן, וגם ידעו שמכבי עשו את הסוויץ' ואז הכניסו את הכדורים לגבוהים תחת הסל. אני חייב לציין, דיברנו על זה בלפני המשחק, שאנחנו נראה אחרי 5 דקות, אני חושב שהמאמן שלהם ידע בדיוק מה קורה פה על המגרש הזה. אז עכשיו נניח שאתה פיני, איפה היתרון היחסי שבכל זאת ראית במשחק הזה, שאתה יכול ללכת עליו בבולוניה כדי להביא משם תוצאה אחרת? טוב, אני הייתי, היתרון שלנו זה בתנועה של הופמן, אבל לא שהוא עומד תחת הסל, אלא שהוא... במקדונלד חייב להתחיל לשחק מהחץ הראשון, וחייב לקחת יותר אחריות, חייב לזרוק יותר, ואני הייתי מתחיל עם שפר, לא עם שרף. זהו, ושרף, שהוא שומר מצוין, לא מיצה בכלל את פוטנציאל השמירה שלו במשחק הזה. כשהוא שמר על קרלטון מאייר, זה היה קטסטרופה. שמע, מאייר הוא אתלט, הוא יותר גבוה ממנו, זה לא סכן. אתה חייב גם גובה כדי לשמור עליו, הוא עלה על הפעמיים. נכון שהוא לא כל כך קלה, אבל יכול להיות שבולוניה הוא יקלה יותר טוב. תגיד, יכול להיות שמכבי בסופו של דבר שילמה היום איזשהו מחיר על זה שהספסל שלה נעשה מאוד מאוד דליל. קובג'יס לא קיים כמעט, ג'אמצ'י לא קיים בכלל, פופו לא ראה משחק, ומכבי נשארה פחות או יותר עם 7 שחקנים, אחד מהם בריסקר, שגם כן לא ראה הרבה משחק בתקופה האחרונה. תראה, בריסקר שיחק הגנה אולי, אבל הוא לא זרק פעם אחת לסל. חוץ מהזריקה האחרונה, אגב. הזריקה שיכולה הייתה להשוות את המשחק. הוא זרק נגנץ שתי כניסות. שחקן שאיבד את הפתרון שלו בכלי, אבל הוא קלעי סופר, כן? אבל זה לא עושים את זה, זה עניין של כל העונה שהשחקנים האלו לא סיכו הרבה, איבדו את הביטחון ולא נמצאים בקבוצה. ושישה שחקנים שמשחקים, דרך אגב, כל השישה שחקנים שחקו טוב, חוץ מגור שלף, שבאמת שני משחקים האחרונים הוא לא נמצא בשיא. שזה אגב עוד שחקן שאתה יכול כמעט להוציא אותו מהרוטציה, נדמה לי שהוא לא שיחק כמעט בכלל למחצית השנייה, וכמעט ולא היה קיים במשחק הזה, גור שלף. טוב, גור שלף, אנחנו ראינו גם בשני משחקים האחרונים שהוא איבד...
איבד את סוד הביטחון, צריכים לקבות שמכבי יגיעו לבולוניה עם המחשבה שאפשר לנצח. טוב, בוא נעבור לאמיר בר שלום. אמיר, בבקשה. כן, אורי, תודה. אני נמצא בפתח חדר הלבשה של השופטים. ניגשתי להם מיד אחרי היום עם שמעון מזרחי, ביקשתי מאחד מהם להגיע לעמדה. אנחנו רצינו להראות להם את שתי טעויות השיפוט, גם בשעון 30 השניות וגם בעברת התוקף. צריך להגיד, הם בהתחלה הקשיבו, חשבו, ואז המשפט הבא היה, get out of this room, צא מהחדר הזה, אנחנו לא מתראיינים, נקודה. אני גם ניגשתי למשקיף ריגס, ביקשתי את תגובתו, התגובה הייתה בהתאם, צא מהחדר, אנחנו לא מתראיינים. אז אולי הגיע הזמן לשנות את ההנחיות בפיבה, הגיע הזמן לשמוע גם את חוות דעתם של השופטים, במיוחד כאשר הם שורקים שריקות מן הסוג הזה שמעוררות מחלוקת, אם כי אין מחלוקת באשר לאותה התקפה שהסתיימה אחרי ששעון 30 השניות תם. בואו ונשמע מה אומר קרלו רקלקטי, המאמן המנצח. קרמל, אני בבקשה. אני אקדים לבקש שהוא ידבר באיטלקית ואני אתרגם אותו, ככה הוא מעדיף, הוא אומר שיותר נוח לו. סיניור רקלקטי, מכבי תל אביב דיקונו כסון לי ארביטרי, כי אני הובינתי לפרטיטה. Mi sembra ingiusto nei nostri confronti, perché noi abbiamo giocato una grande partita. Per vincere su questo campo una squadra come la nostra ha dovuto giocare un primo tempo senza sbagliare niente. E sicuramente gli hanno messo il pallone nel canestro. Traduzco. שאלתי את רקלקטי, אמרתי לו שמכבי תל אביב מאשימים את השופטים בהפסד הזה. אז הוא אומר, תשמע, עם מחצית ראשונה, כמו שאנחנו שיחקנו, אני באמת לא חושב שיש מה לדבר על השופטים. אנחנו שיחקנו פשוט מחצית ראשונה יוצאת מהכלל. פרליאמו פה דלה פרטיטה ג'ובדיה בולוניה. כמו מנסים, מכבי תל אביב הקפה של וינצ'ר, אה? Sembra noi abbiamo dimostrato che si può vincere anche in trasferta, si può vincere anche fuori casa, per cui credo che il Maccabi abbia le risorse per poter vincere anche fuori casa a Bologna. Credo che dipenderà molto dal Maccabi e dipenderà molto anche dalla nostra prestazione. שאלתי את רקלקטי מה הוא חושב על המשחק בבולוניה, אז הוא אומר, אנחנו הוכחנו שאפשר לנצח גם במשחק חוץ, זה בעיקר תלוי איך אתה משחק ולא בהכרח בקבוצה השנייה או בבית. סיניור רקלקטי, ווליו, פרזנטרדיון סגונדו, טרנטה סגונדי, עם קוויסי פרמטו לפרטיטה. Sì. Bene. Bene che vuol dire cosa? No, bene, vuol dire che evidentemente l'arbitro non ha visto giusto. Non mi sembra che un episodio possa decidere una partita. Sì. No, ma non dico quello. Sai che in Turchia due settimane fa l'arbitro ha guardato la televisione e poi ha cambiato decisione. Sì, probabilmente oggi è intervenuto il presidente di Maccabi. Devo pensare chiaramente senza a mancare di rispetto al presidente di Tel Aviv, che è una persona squisita e amabilissima, devo pensare che il giornalista di Istanbul conta più del presidente di Maccabi. Però è uno scherzo questo. Rekalkati אומר קודם כל שלא מפסידים משחק בגלל טעות אחת של שופטים. הוא אומר נכון, השופט טעה, אבל עם כל הכבוד למנהל של מכבי תל אביב, שהוא איש חם ונחמד, ואני לא חושב שהוא זה שיכול להצביע על הדוגמה הטורקית כדוגמה נכונה. הוא טוען שבסך הכל השופט יכול לטעות, ולא בגלל זה הם הפסידו את המשחק. מרין, גרציו. גרציו אבוי, שוידים הבולוניה. אפשר לשאול אותו אם הוא יתכונן למשחק נגד מכבי, הוא לא עושה... רגע, רגע, תגיד, יש לך... פרלף, יש לך ספק שהוא יתכונן למשחק ויתכונן היטב? זה לא עניין שיתכונן, הוא ידע בדיוק, אני חושב שזה מאמן שידע בדיוק מה קורה. רלף, אני חושב שבאמירה שלו, שהוא אומר שאין לחץ, שבאמירה הזאת הוא הוריד לחץ מהקבוצה שלו וזה ניכר במחצית הראשונה. בואו ונשמע את רקלקטי. תשאל אותו, שאל מה שאתה רוצה לשאול את רקלקטי ותקרבל להתרגם. טוב, תשאל אותו, אני אמרתי פה בשידור שאחרי 5 דקות אנחנו נראה אם הוא יודע מי זה מכבי והתכונן בצורה מקצועית. לפי דעתי הוא ידע בדיוק מה מכבי עושים, מתי עושים סוויץ', מתי שומרים אזורית, מתי שומרים... זאת אומרת, הוא ידע בדיוק מה שמכבי עושים. קונו של רב קליין. מכיר אותך רלף. רלף אדומן דקו מהפרפרטו לסקואדרה קונטרו מכבי תל אביב. פרקסי ודה כפרימי מינות היא הנופתו ודר כקונו של בניסימו מכבי תל אביב. דקיה ובפאורה, קוזת דטו... Sono stati molto bravi, è stata molto brava la mia squadra, perché noi abbiamo preparato la partita lunedì mattina al videotape e alla lavagna.
non potendo lavorare sul campo, perché ho finito di giocare la sera prima e siamo tornati, oltretutto giocavamo fuori Bologna, quindi dovevamo rientrare a Bologna, e ieri abbiamo viaggiato. La cosa su cui ho puntato era l'importanza di iniziare la partita controllando il gioco, perché quello che avevo visto nelle partite che ha giocato il Maccabi, avevo visto sempre questa loro scelta di dare molto ritmo alla partita, grande pressione sulle guardie e quindi mettere in difficoltà gli avversari per prendere dei buoni vantaggi. Così è stato la partita con il PAOK. Quindi la mia preoccupazione è stata quella di avere innanzitutto in campo due guardie, due playmaker, rinunciando magari anche a Carlton Myers, però avendo Basile e Jaric che potevano appunto togliere pressione a questa aggressività da parte del Maccabi. E poi non volevamo precipitare il nostro attacco e giocare a colpo sicuro. Sapevamo che Maccabi avrebbe schierato sulle rimesse o comunque in molte azioni la difesa zona, e quindi aspettavamo di giocare anche contro la difesa zona. Ok, la ringrazio. Le traduzco e arrivederci a Bologna. Ricalcati Omer, בדיוק מה רלף בן דם סיימת, מה שאתה אמרת, למרות שהוא אומר, היה לי מעט מאוד זמן להכין את הקבוצה. התחלנו להסתכל על הוידאו ביום שני בבוקר אחרי משחק ליגה, אבל הוא אומר, הדבר שהיה לי הכי חשוב בהכנה של בולוניה למשחק נגד מכבי זה לשלוט בעשר דקות הראשונות. ראינו מה הניסיון שמכבי תל אביב פותחת חזק מאוד. אז הזהרתי את השחקנים והכנסתי שני מובילי, דיברתי על קרטון מיירס בחמישייה, בדיוק בשביל זה. תודה לך כרמל, ואנחנו צריכים רק להזכיר שלפני פתיחת המשחק הערב קלקטי רטן וטען על העייפות של השחקנים שלו. העייפות די מובנת, הם נחתו. פארקר עם ההתקפה הראשונה למכבי, מחפש את פסטון, איבוד ראשון כדור של מכבי, איבוד כדור ראשון של מכבי תל אביב, והריצה הזאת לעבר הסל של טונצ'רי, ופסטון מתקן, אבל מכבי שוב מאבדת את הכדור. אנחנו נעלה עכשיו על המסך את המספר שאליו אתם צריכים להתקשר מסוף הרבע השלישי ולבחור את השחקן המצטיין של הערב. שוב טונצ'רי, טומברגס, פארקר מצמד לטונצ'רי, עכשיו זה פויצ'יץ', והנגיעה האחרונה של ז'וקאוסקס, הכדור של מכבי תל אביב. מנה טובה מאוד של מכבי תל אביב בשני המהלכים האחרונים, גם הגג של בסטון, גם הטיפול בבין שניים של טונצ'רי עם ז'וקאוסקס, שלושה שחקנים קפצו, למרות שזה יהיה מאוד מאוד מסוכן לעזוב את שטומברגס ואת ארדוגן, קלעי שלוש פנטסטיים, בעיקר במגרש הזה. הכדור יוצא החוצה לפארקר שמתייצב מחוץ לקשת, אבל יש שם שריקה לעבירה, אם זה שומברגס. עוד לפני המסירה הייתה שם עבירה, ומכבי מוציאים את הכדור. שטומברגס עם העבירה הראשונה. בורשטיין נכנס כדי לעשות את שתי הנקודות הראשונות למכבי. ארדוגן. ז'וקאוסקס, וויצ'יץ' עליו, ז'וקאוסקס מוריד את הכדור קרוב. ההצעה הייתה של גונלום, אבל כדור ההמשך של הענק הזה, ז'וקאוסקס. פסטון. אנטוני פארקר מכניס את הכדור מצוין לפסטון, שירחם עכשיו לעבר הסל, לא עושה את הנקודות. ז'וקאוסקס מוריד את הכדור, אנחנו עדיין בשוויון 2. כאשר טונצ'רי מוליך את הכדור לטורקים, ארדוגן מקבל את זה וקולע את השלשה הראשונה שלו. ארדוגן עם 60% מחוץ לקשת במשחקי הטופ 16. מכבי תל אביב כמעט מאבדת עוד כדור, פארקר לא כך מרוכז, פסטון שהוא מנסה להיכנס עם הראש בקיר, יש שם עבירה עליו עוד לפני עלייה לסל, והנה גם באה השריקה. גם במשחק בתל אביב בסטון התקשה עד בעיית העבירות של ז'וקאוסקס, מאחר והוא 2-16 הוא מפריע, בסטון לא קולע מבחוץ. יכול מאוד להיות שפיני יצטרך להקים את תומאס בשלב מוקדם, מאחר ותומאס, ז'וקאוסקס לא יצא אליו, ומאזור קו העונשין תומאס הוא מניה בטוחה. על הקו פסטון בשני המשחקים האחרונים ביורוליג, פסטון קלע רק 50% מהקו, הוא צריך לחדד את היד שלו, והנה ספתח טוב שלו הערב כאן באיסטנבול.